הולכת בפועל לפעמים, למה? את עושה לפעמים דברים שעושים לך וואו, ואת יודעת מראש שאחרי הוואו הזה תחזרי למצב הקודם, אז את עדיין עושה אותם, ואת עדיין משקיעה מאמץ כדי לעשות אותם, את עדיין אוכלת גלידה, שאת יודעת שזה לא בריא, ובשביל הוואו, שהוא ייגמר, את תצטערי על זה שאחת, בכל זאת את אוכלת אותו. כן. יפה. אז את כן מחפשת את זה, אז אל תגידי לי, למה שאני אשלם בשביל וואו של רגע? כי ביום יום את כן משלמת בשביל וואו של רגע. אמת או לא אמת? אמת. יפה. זה א' כל. זאת אומרת, עלות מול תועלת, את אומרת, בשביל וואו של רגע, שווה לי לשלם. השאלה, מה החיסרון שאני צריכה לחוות ביחס לוואו? כמה אני רוצה את הוואו הזה? כן. זה אחד. דבר שני, את יכולה להגיד, אז אני רוצה וואו מתמשך, אני רוצה וואו שיהיה יותר גדול מכל הוואו שהיה עד היום, אני רוצה וואו נצחי, לא יודע מה, תבקשי מה שאת רוצה, אבל להגיד, אני לא רוצה, לא יודעת אם אני מוכנה לשלם על זה, זה קשקוש, כי את כל הזמן את משלמת על זה. אבל האם אני בוחרת לשלם על זה? עכשיו את מתפלספת, כי זה לא, לא כל כך משלם. כי זה לא כל כך משלם. כי זה לא משנה, מה זה משנה? שאלת אותך את לפי המנגנון שלך כרגע, מוכנה לשלם על זה? אני אגיד, כן, לא. אני רוצה לתת לך דוגמה. כשאת רעבה ואת אוכלת, את בעצם גם חווה סוג של וואו, וואו, אני כבר לא רעבה. גם סוג של וואו. נגיד שאת צמאה ואת שותה. את גם חווה וואו, איזו תחושה טובה. באמת. או שאת לא מצליחה לראות שזה גם וואו. סוג של וואו. סוג של וואו, כן. ואת יודעת מראש שבעוד כמה שעות את עוד פעם עושה רעבה. אז למה כל כך להתאמץ להשיג את הוואו הזה, אם בכל מקרה את עוד כמה שעות תחזרי למצב הקודם? ואף על פי כן, את מנסה להשיג אותו. נכון. עכשיו נתחיל מההתחלה, את רוצה להרגיש וואו? לא משנה עכשיו כמות, עוצמה, צורה, צבע, רוחב, משקל. את רוצה וואו? כן. עכשיו, אחת מהסיבות שאת רוצה, את מה שאמרת שאת רוצה קודם, זה גם בשביל הוואו. תכלס, בשביל הפרפרים, בשביל הינשופים, בשביל הפרחים, בשביל הוואו, בשביל התרגשות. ואת יודעת מראש, שאו שאת תיפרדי ממנו, או שהוא ייפרד ממך מתישהו. או בטוב או במוות, נכון? נכון. את יודעת מראש, אתם גם תריבו מתישהו. נכון. כי אין אפשרות שלו, אם לא תריבו זה לא יהיה מעניין. ואת יודעת מראש שגם יישבר לך הלב מתישהו, בצורה כזו או אחרת. אף על פי כן את רוצה את זה. למה? בשביל הוואו. נכון. עכשיו אני שואל אותך כמה את מוכנה לשלם בשביל וואו. בשביל וואו, כמה את מוכנה לשלם, לפי זה אני אציע לך, מה יש פה תפריט? בשביל וואו, כולל... באופן כללי, תגיד לו, אני יכולה להגיד באופן כללי, אני מוכנה לשלם. הכל, אני לא מוכנה להיות בלי וואו. אוקיי. למה? כי אין טעם, אין טעם בחיים בלי וואו. את יודעת מי אמר את זה? לא. מי אמר את המשפט הזה? לא. רבי נחמן. הוא אמר, אם הייתי יודע שברגע הזה, אני כמו ברגע הקודם, לא הייתי רוצה את עצמי כלל בזה העולם. אם הייתי יודע שכרגע אני במצב של הרגע הקודם, אני מעדיף לא לחיות, כאילו, מעדיף לא להיות קיים בכלל, כאילו, בשביל מה? קיבלתי. ומה זה נתן לי, כאילו? קיבלתי, התפתחתי, זה לא מעניין. לא, לא דווקא התפתחתי, לא השתניתי. לא דווקא התפתחתי, יכול להיות שהתפתחות. כן, ההתפתחות זה כבר פירוש. אתה מדבר שכאילו בנוטציה חיובית. כן, שינוי זה עובדה. התפתחות זה פירוש. חייב שינוי, לא אכפת לי, תרביץ לי, אבל משהו חדש. אם זה לא חדש, עזוב, כבר הייתי פה. מה אני עושה פה? אתה מרגיש מוות. כאילו כל הרעיון של מוות, זה שאין שינוי. חיים, שינוי. נכון. משתנה. אז הוא אמר, אם הייתי יודע שברגע הזה, אני כמו ברגע הקודם, לא הייתי רוצה את עצמי בזה העולם. זה מה שדיברתי. בסדר, השאלה בעוצמות. בסדר, בסדר, בסדר. למה? למה? כי אם יורשה לי, ויורשה לי גם אם לא יורשה לי, כי אני מרשה לעצמי. למרות שאני לא באמת מרשה לעצמי, אז אני תכף תהיה סתם. תסתכלי. בעיקרון, כי מה שקורה, שברגע שאתה לא מצליח בחיים, אז אתה מפנטז שאם תצליח, תגיד וואו. אז אתה מצליח, ואתה אומר וואו. וברגע שאתה מצליח בחיים, ואתה כבר רגיל להצליח בחיים, אז הוואו מתחיל להיעלם לך. אין איך מייצרים עוד וואו. מה, אני אוכל יותר, אני אעשה זה יותר, מה אני אעשה יותר? איך אני יכולה להתרגש? מה ירגש אותי? אני אקפוץ מצוק? מה אני אעשה? כאילו, וגם אתה מתחיל לקפוץ מצוק, ואתה אומר, טוב, הבנתי את הפואנטה, אז מה, אני עכשיו אשתמש ברולטה? כאילו, על הראש שלי? כאילו, מה עשינו בזה? כאילו, וגם איזה וואו, טוב, אז אני מת, לא מת, נו, מה עשינו בזה? כאילו... ואז האמת היא שעכשיו אני אקצין את זה קצת, אז אתה מרגיש, אני לא אקצין, זאת האמת, אפילו אקצין את זה לכיוון הפוך, אז אתה מרגיש סוג של ריקנות, סוג של מוות. אתה מרגיש כאילו אתה מחכה למלאך המוות בעיקרון. כאילו אתה אומר, טוב, מה עושים עכשיו? מחכים למלאך המוות, ממשיכים את החיים, עד שמלאך המוות, תגיד, טוב, עוברים לתחנה הבאה, ומה עושים שם?
אין לי שפץ למושג, אבל חכים. והם מחכים, נזדקן ולמות. כן, אבל זה... אז אתה מת חי, כאילו, צורך העניין. אז אתה לא מופיע בשביל מה אתה מתאמץ, אם בכל מקרה אתה לא נוצא לך מזה שום דבר, כי אתה כבר לא מתרגש, וכו' וכו'. מזדהה עם זה? לגמרי. אז אני יכול להגיד לך שזה היה אחד הדברים שאותי הניעו, הסיטואציה הזאת. אחרי שאתה מצליח, אז אתה יושב על הספה, ואומר עם עצמך, ואומר, טוב, מה הלאה? אני אעשה עוד כסף, אני... עוד פרויקט. בסדר, אז יהיה עוד פרויקט. אז אני אעשה. אצליח, אצליח, לא אצליח, לא אצליח. אם אני אצליח, אז ככה, לא אצליח, אז ככה. ואז אני בכל מקרה חזור למצב הקיים. בסדר, נו. אז איך אני אתרגש יותר? מה, אני אסע לפה, אסע לשם? בסדר, דבר אותו פרויקט, מה הלאה? אז אתה אומר, אין הלאה. כאילו, עכשיו, וזה קורה כשאתה מצליח דווקא. כי כשאתה ממלא את הרצונות שלך, אז אתה כאילו מגלה שהם לא נתנו לך כלום. זה בדימוי שאני כתבתי, שאני אמרתי פעם שהעונש הכי גדול שאפשר לתת לבן אדם זה להכניס אותו לגן עדן. כי בגן עדן הוא מקבל את מה שהוא רצה, אז הוא רואה שרק שחסר לו. אז הוא בבעיה רצינית. עכשיו, לאיפה הוביל לסיפור שלי? שאני, יש פה סיפור שלם, אבל לאיפה הוביל לסיפור? כאילו איזה הבנה במנגנון היא באה אחרי ההבנה הזאת? ההבנה שאומרת, אוקיי, אז מה אני מחפשת? אני מחפשת את החוויה של הוואו, של הריגוש, של התשוקה למשהו, אפילו להתמכר לסמים, לא יודעת, משהו, אה? חיות. כן, משהו. משהו שתתאהבי בו, שתהי מוכנה לסבול למענו, משהו שירגש אותך, שכשתראי אותו תתרגשי, תגידי, אה, שווה לחיות למענו, שווה למות למענו, לא יודע, משהו. עכשיו, הרעיון הוא ש... כדי להשיג את זה, אז הדיפולט הבסיסי אומר שאתה בעצם, הדיפולט הבסיסי, כאילו מה שבדרך כלל אנשים רגילים, זה להשיג מטרות חיצוניות. אוקיי, כאילו בוא נשיג עוד מטרה חיצונית, ואז ימלא לי את הרצון. עוד מטרה, ימלא לי את הרצון. אבל, ותכף אני אגיד לך גם למה שאלתי כמה את מוכנה לשלם על זה. כאילו, איפה צריך לשלם ומה צריך לשלם. אבל אם את מתבוננת בזה יותר לעומק, כשזה כבר התבוננת, את כבר רואה שעוד הישגים חיצוניים לא ישנו לך באופן דרמטי את הסיפור. אם בכלל ישנו. ושזה בעצם אומר שהריגוש יכול לבוא רק על ידי שינוי פנימי. כלשהו. לדוגמה, אם תצליחי לשכנע את עצמך שיש אלוהים, לדוגמה נניח, סתם כן דוגמה, לדוגמה, אם בדרך כזו או אחרת, המוח שלך, הצליח להשתכנע שיש אלוהים, יהיה לך ריגושים חדשים בגלל שאת עובדת את אלוהים. וגם אז אם יש לך מתישהו, ואז תצטרכי לשכנע את עצמך שהשטן יותר חזק מאלוהים, ואז תתחיל לעבוד את השטן, ואז גם זה אם יש לך, ואז תצטרכי להגיד של אלוהים, ואז בסופו של דבר אתה חזק ללופ, כי כבר ניסית את כל האופציות. אבל הראינו ששינוי פנימי יכול ליצור לך איזה שינוי, משהו בחוויה. הרי מה שאת מחפשת זה להרגיש משהו חדש. זה בעצם מהות הבקשה שלך. אני לרגע אחד מוריד את הוואו, אבל להרגיש משהו חדש, כלשהו, משהו. עכשיו, גם אם ירביצו לך, אז תרגישי משהו חדש, אבל זה לא באמת חדש, כי את כבר מכירה את התחושה. טוב, נו, אז ניחב לי, ו... כאילו, זה לא באמת חדש. אבל בעצם מה שאני מנסה להעביר לך כמסר, מהות המסר שאני מנסה להעביר לך, שהחיפוש שלך צריך להיות אחרי רגשות חדשים. אני רוצה להרגיש משהו חדש, לחוש משהו שלא חש, משהו שירגש אותי, משהו שיפעים אותי, משהו שאפילו אני אראה את השואה מול עיניי, אני אגיד, וואו, הפכת על השואה, משהו אפילו. אבל יש מצבים שכבר המוות אפילו לא מרגש אותך. אתה אומר, טוב, נו, בסדר, כאילו, מה? וגם זה לא מרגש. בסדר, כאילו, אני, אוקיי, עכשיו, אז מה שבעצם יכול לרגש אותך, זה בעצם סוג של שינוי פנימי, שלך ביחס למציאות. עכשיו תגידי לי מה יבאת עד עכשיו, כדי לראות שאנחנו מסומכנים. למעשה, כשהגדרתי את הוואו, התכוונתי שאני רוצה לחוש משהו חדש, שאני לא יודעת אפילו מהו, כי אני לא יודעת להגדיר אותו, כי אם הייתי יודעת להגדיר אותו... לא, אל תתחיל עם משחקי מילים. את יודעת מה את רוצה? אני יודעת מה את רוצה. את הגדרת אותו. זאת ההגדרה. זה לא משנה מהו. הוא נעלם, מבחינתי. לא, ההגדרה שלו ברורה, שהוא חדש.
הגדרה, משהו שלא הרגשתי עד כה. אז מהותו לא ידועה לי? לא, מהותו ידועה לך. רק משהו שלא הרגשתי עד כה. אוקיי. מה זה לא אכפת לי? כך שלא הרגשתי את זה עכשיו. בסדר. לפי ההסבר הזה... אני לא רוצה לברוח לזה פילוסופיה. אני רוצה שתביני בפשיטות. אני רוצה להרגיש רגש שלא חוויתי עד כה. כן. בפשוטו, כפשוטו. ולפי ההסבר הזה, כל דבר שמוכר לי ויבוא אליי בצורה כזו או אחרת, זה לא ישנה את העובדה שכבר אני מכירה אותו ולא בהתלהבות ממנו. ולמעשה אנחנו מדברים פה על עניין של התלהבות. ו... של התלהבות ושל עניין. של התלהבות ושל עניין. של התלהבות עניינית. כאילו שאתה מתעניין בזה, אומר, וואו, זה מעניין אותי. בוא נראה מה קורה פה. בוא נחדש לי משהו, משהו שיחדש לי משהו. בשבילך הלכת מכל הכיוונים, גם הגשמי וגם הרוחני, והגעת עד האלוהים והשטן, שאני אעשה את אותו דבר מוכר לי, אני אגיע בדיוק לאותה נקודה שבהתחלה זה מלהיב אותי, ואחר כך משעמם אותי. אז אני באמת צריכה משהו חדש. אוקיי, ומה הטבעת? שאיך אפשר להשיג משהו חדש? איך אפשר להשיג התחדשות באופן כללי? אני מבינה שאפשר להתייחס לכל מה, כל דבר שקורה, אבל זה על סמך מפגשים קודמים שלנו, כאל משהו חדש, לסוג של רמייה של עצמי. איך? נכון, רגע, לא, אבל... נכון, לא, דיברנו את זה. ברור, אבל לא. השאלה היא, למה שתתייחסי לכל דבר כאל דבר חדש? תראי, אם הייתי נותן לך אין סוף, אם הייתי לוקח לך, מביא לך תפריט, את מגיעה למסעדה. שאת אוכלת ביום יום, ואת אומרת לו, תחדש לי משהו. אני אומר לך, אין לי מה לחדש לך, יש פה במטבח את אותו כמות חומרים. אין לי מה לחדש לך. אני יכול להרכיב לך עוד מנה, עוד מנה, עוד זה, אבל יש כמות מוגבלת של חומרים. אז בסופו של דבר, כמה חומרים יש לו? 100, 200, 1000. אחרי 10,000 פעם, נגמר לך כמות הטעמים שאכלת. אז זה אותו מתחבר, שאם אני אשכח את כל מה שאכלתי, כל פעם שאני אבוא זה יהיה חדש עבורי, כן, נכון? כן, אבל מה זה אומר? שאת צריכה להרוג את עצמך בשביל לחיות מחדש, כי נוצר פתרון. להרוג את המודעות שלי כל פעם מחדש. אבל איך עושים את זה? כן. או שיש פתרון אחר. ברור. לא, יש פתרון נוסף. אני מבינה שיש פתרון נוסף, אני רוצה... אני מנסה להוביל אותך למשהו אחר, אני מנסה להגיד לך שאם היה לך תפריט עם אין סוף אופציות, אז כל פעם את אומרת, תבחר לי את אופציה 378 לזה. תבחר לי את אופציה 1,700,000 וזה וזה. תבחר לי את אופציה, אתה אומר, זו קוביה, תביא לי מספר מ-0 עד הסוף, זה מה שאני רוצה. אבל אני שואלת אותך, אם המהות כבר ידועה, או טעמתי אותה, אז מה זה משנה איזה מספר מהאינסוף תביא לי, איזה תפריט תביא לי? המהות היא לאכול את זה, אז אוכלים את זה בצורה הזאת, עם הידיים ככה, עם המזלג ככה, עם... על התקרה, מה זה משנה? אני אענה לך. אתה מבין מה? אני מבין. אני מבין. את שואלת שאלה נכונה. אבל היא שאלה למתקדמים. ואת לא מתקדמת, כי החוויה שלך לא מסומכנת לשאלה שלך, את אפילו לא יודעת מה שאלת בכלל. את תשאלת שאלה נכונה, שאת אמורה לשאול אותה בהמשך. אתה חושב שאני לא הבנתי. את חושבת שאני חושב שלא הבנתי. יכול להיות. את חשבת על השאלה הזאת רק עכשיו? לא, אני כל הזמן חושבת על זה. כל הזמן חושבת על זה. אבל את לא מסומכנת לזה בחוויה שלך. איך אני יודע שאת לא מסוכנת בחוויה שלך? כי אני מתלוננת. לא, כי את עדיין הולכת למסעדה לאכול. כי אם באמת בחוויה שלך היית חובה, זה לא מחדש לי יותר כלום, כי אני מכירה את המהות, אז למה את הולכת למסעדה לאכול? אם באמת היית חובה, אם באמת היית מזדהה עם השאלה, לא היית הולכת למסעדה לאכול. אני אסביר לך למה אני הולכת למסעדה לאכול. יש לי הסדר שלי. אני אין לי בעיה שאת הולכת למסעדה לאכול. אני רק אומר שזה שאת הולכת למסעדה לאכול, זה סותר את ההזדהות שלך עם מה ששאלת. הבנתי, ואני אגיד לך למה אני הולכת. כי אני מנסה, על מנת לגרום לי לריגוש, לשכוח שהייתי במסעדה וללכת מחדש. אבל אם המהות היא אותו דבר, אז איך אפשר לשכוח? אז אני אומרת שאני לא מצליחה, בגלל זה באתי אליך. אבל אני מסבירה לך למה אני הולכת למסעדה. כי את באמת חושבת, לא, זה אומר שאת לא משוכנעת, שהשאלה שלך נכונה. כי אם היא משוכנעת שאם המהות היא אותו מהות, אין אפשרות לעשות משהו אחר. לא, לא מסכימה איתך. אני משוכנעת שהשאלה שלי מדויקת. לא, אבל השאלה אם את חובה אותה ב-100%. חובה אותה ב-100%, בגלל זה אני בהרגשה של... תראי, בואי אני אגיד לך כזה דבר. אני יודע. תראי, מה ששאלת יש לו פתרון אחר. הפתרון הוא... שמה של דבר והיפוכו, שאם אתה גם דבר וגם היפוכו, אתה אף פעם לא יכול לתפוס את זה, ולכן אתה יכול לתפוס את זה כל פעם מחדש. זה הדבר היחיד שאת יכול להרגש אותך עד אינסוף, כמה פעמים שתרצי, את יכולה להתרגש ממנו כל פעם מחדש. אתה יכול עד אינסוף
לתפוס דבר ליפוחו, ואתה גם תתרגש מזה כי זה חדש, כי אף פעם לא תפסת את זה, ומצד שני לא באמת תפסת את זה כי זה לא נתפס, אז אתה יכול לתפוס את זה עוד פעם כמה פעמים שאתה רוצה. בסדר? אבל אני חושב שזה למתקדמים. למה זה למתקדמים? כי אני חושב שכרגע יש עוד הרבה דברים שיכולים לרגש אותך, ולא רק דבר ליפוחו. יש במדרג, עד שמגיעים לסף ריגוש אבסולוטי, טוטלי, שאת יכולה להתרגש מנו לנצח נצחים, שזה דבר מפוחו, מבינה את הרציונל? כן. אם תצליח לתפוס דבר מפוחו בבת אחת, תוכלי, החוויה הזאת, תוכלי לחזור אליה אין סוף פעמים, כי את אף פעם לא יכולה לתפוס דבר מפוחו בבת אחת. את יכולה כאילו לגעת בזה, ליהנות מזה, וזה אף פעם לא יהיה שלך, אתה תמיד יכולה להחזיק את זה בלתת. יש לי שאלה בשבילך. אבל, ש... אבל אני לא רוצה למשוך לשם. רגע, אני רוצה שאני כן. שאותך להתעכב רגע. יש לנו כבר כמה שיחות על העניין של הסבל, אוקיי? בסבל שאמרת שאם למשל, לדוגמה, בן אדם מת וזה צפוי, כן? שאין מה לפקוט, כאילו, אין מה להצטער, ובכל זאת אנחנו מצטערים. אז למשל בעניין של הסבל, כשאת קורא לי עניין של, כביכול שאני מגדירה אותו כרע או כסבל, ואני בו זמנית מסוגלת להרגיש גם את הכאב וגם את העובדה שזה מפתח לטוב, זה לא דבר מפוחו. זה לא דבר מפוחו? הדבר מפוחו אחד ליד השני. זה לא דבר מפוחו בו זמנית. זה לא נגד השכל. מה שאת מדברת על חוויה שכלית, יש 50% טוב, 50% רע, חצי כוס מלח, חצי כוס ריקה, זה לא דבר מפוחו. דבר מפוחו זה משהו שהוא בלתי נתפס. 100% כוס ריקה, 100% כוס מלח, בו זמנית, אין אפשרות להבין את זה, ולכן את יכולה כל פעם להבין את זה מחדש ולהתרגש מזה כמה פעמים שאת רוצה, אני לא צריך לסכם. Okay. כי ההתרגשות היא בשכל, ובשכל להכניס דבר שלא נכנס לשכל, אפשר לעשות את זה אינסוף פעמים, ואפשר לחזור על זה כל פעם מחדש, מתה ולא מתה, יודע ולא יודע, תחליט הידיעה שלא נדע, מצד שני אתה יודע, אז אתה יודע מה שאתה לא יודע, אתה לא יודע מה שאתה יודע, דבר מפוחו, אתה גם יודע, גם לא יודע, סיפור שלהם. אבל זה בסוף. בדרך לשם יש תחנות ביניים. כי הסוף הזה, מורכב מהשילוב של תחנות הביניים. לכן צריך לעבור בתחנות הביניים, כי תחנות הביניים מרכיבות את התחנה הסופית. לא, תחנה הסופית היא שילוב של המעבר בין כל תחנות הביניים, ואז במכה אחת יש את כל תחנות. אתה כאילו עובר את כל התחנות, ואז במכה אחת אתה סוגר מעגל, ואז כאילו אתה עכשיו על הדבר מפוחו בו זמנית. עכשיו תסתכלי, תראי, שאני שאלתי, כמה את מוכנה לשלם, אני אסביר לך מה הכוונה. אפשר לתת לך ריגושים, אוקיי? אבל תראי, בעיקרון, הרבה יותר קל, או זה נתפס, שהרבה יותר קל להשיג שינוי חיצוני, מאשר שינוי פנימי. הגיוני? אמרתי זה נתפס, בתפיסה הרווחת זה נתפס, שהרבה יותר קל להשיג שינוי, הרבה יותר קל לקנות לבית משהו. זה פילוסופי, כן, התשובה היא כן. למה פילוסופי? זאת האמת, בחוויה. הרבה יותר קל לך לשנות שינוי פנימי מאשר לקנות עוד משהו לבית? כן. את יכולה לשנות את תפיסת המציאות שלך יותר קל מלצבוע את כל הבית? לשנות את תפיסת המציאות במובן שאני מעכשיו יכולה את כל העולם הזה לראות אחרת? אתה מדבר מבפנים שלי, נכון? אני אתן לך דוגמה למה אני מתכוון. אני מסכימה איתך ברמת העיקרון שהרבה יותר קל להתייחס לה בחוץ מאשר לבפנים. לא, התכוונתי למשהו אחר. התכוונתי למובן שרבי נחמן סיפר שכשהוא היה עושה התבודדות והיה יוצא מהמערה, אז זה היה נראה לו שהוא במקום חדש. כאילו הוא לא היה הולך הביתה בדרך שהוא בא, או בדרך שהוא חזר אתמול, הוא כאילו מבחינתו הרגיש שהוא במקום חדש. כאילו הוא לא, הוא כאילו עולם חדש, ועכשיו צועד מחדש. הוא ממש חדש לגמרי. אוקיי. עכשיו, להשיג שינוי חוויה כזאת, שאת רואה את הקיר, ואת חווה משהו חדש, זה קל? את יכולה לצבע אותו 1,000 פעם, באלף צבעים זה יותר קל מאשר לחוות אותו מחדש. להגיע לשם הרבה יותר קשה. זורקים עלייך אבן. כמה התחדשות, כמה חדש את יכולה לחוות את החוויה הזאת? את יכולה לחוות משהו חדש על החוויה הזאת? את אוכלת ארוחת צהריים. כמה חוויה חדשה את יכולה לחוות בארוחת צהריים? כאילו, מה את יכולה לחוות חדש בארוחת צהריים? מה אתה מספר לי? אתה מספר לי את חוויות חיצוניות, ושואל אותי כמה חדש אפשר לחוות מהם? לא, החוויות הם תמיד חיצוניים, הטריגרים הם תמיד חיצוניים. הטריגרים, אבל ההרגשה... כן, החוויה היא פנימית. פנימית. אבל כמה חוויה פנימית את מסוגלת לשנות, תראי, הרבה יותר קל לך להגיד תחליף לי את המנה של ארוחת צהריים, מאשר להחליף את התחושה שלך ביחס לארוחת צהריים. זה מה שאני אומר. בסדר, הרבה יותר קל לתכנן את המציאות מאשר לטפל בעצמך.
כן, לא, אבל בואי תביני את זה, לא, אני רוצה שתביני ספציפי. ארוחת צהריים את ממשיכה לאכול, לשתות כוס מים את ממשיכה לשתות. עכשיו, את יכולה להחליף את הטעם של המים. זה לא מסובך להחליף את הטעם של המים, מוסיפים תרכיזים בנייה טעם חדש. אבל האם את מסוגלת להחליף את החוויה שלך שאותה מים? תשתי מים, תחורה משהו, תשתי אותם כוס מים. הרבה יותר מורכב. זה הרבה פי מיליון, גם זה לא פי מיליון, כי את יכולה עכשיו להחליף את החוויה של שותה מים, אם כן, אז פתרנו את הבעיה. כאילו, אם את יודעת, תתרכזי טוב טוב, אני רוצה לסביר לך את השורש של איך להשיג את הוואו. אם את יודעת כרגע, איך את יכולה לגרום לעצמך לחוות שתיית כוס מים בצורה שלא חווית עד היום, אז אין לך שום שאלה, מה הבעיה? קחי כל אירוע שאת עושה. לא, יש בעיה, אז אני מסבירה לך שיש בעיה, שזה מה שאני עושה, ויש בעיה, לא. איך את עושה את זה? איך את יכולה לגרום לעצמך לחוות בצורה חדשה שתיית כוס מים? אמרתי לך איך אני עושה את זה לגבי כל דבר. אני מתייחס לכל דבר כאילו עכשיו קרה פעם ראשונה. אבל את לא באמת מצליחה לעשות את זה, זה א' כל. ב' כל זה גם לא אומר כלום. אז אני בפעם הראשונה שתיית כוס מים, מה זה נתן לי? לא, אני גם שקר, מה פעם ראשונה? לא, לא, לא בפעם הראשונה אני שותה כוס מים, בפעם הראשונה אני חווה משהו חדש בשתיית כוס מים. אבל את באמת חובה משהו חדש? חובה משהו חדש. מה חדש? כל פעם משהו אחר, מכל אירוע, כל דבר שקורה אני חובה משהו אחר. אבל זה מראה לי משחק, זה מרגיש לי משחק. למה? כי את לא באמת חובה משהו חדש. את יכולה לדעת, כי זאת התשובה. התשובה, כי אני לא באמת מצליחה לך להתרגש מחדש, משתיית כוס מים. לא, כי זה משמים. זה נראה לי כמו משחק, והמשחק הזה משמים. זה בדיוק מה שאמרתי. למה הוא משמים? כי הוא למה הוא משמים? משעמם. למה הוא שם? קט לא מצליחה לעשות אותו תקין. לא, כי הוא חוזר על עצמו. זה בדיוק מה שאמרתי. שאת לא באמת מצליחה לחוות את זה מחדש. את מרמת עצמך שזה מחדש. אוקיי. אבל את לא באמת חווה את זה חדש. זה בדיוק מה שאני אומר. אוקיי. אבל באמת לחוות את זה חדש, זה את יכולה? כרגע? אני נראית להגיד שאני לא יודעת. אוקיי, לא יודעת. יפה. ומה שאני מנסה לומר, אני מנסה להביר לך מסר שאי אפשר כדי להסביר לך למה את צריכה לשלם תכף. תקשיבי. העיקרון אומר שאת יכולה להחליף את הטעמים של הכוס מים, תוכל להחליף את הכוסות, תוכל להחליף את המיקומים, תוכל להחליף מה שאתה רוצה. אני רוצה לשתות מים על הר האברסט. תמיני הר, תפסי עליו, שתי את הכוס מים, דמיית את העננים, בסדר, שתיתי כוס מים. עכשיו אני אעשה טריק חדש, שקר אחר. אוקיי, תדמייני שכל רגע נוצר מחדש, העולם נוצר מחדש, עכשיו זה עולם חדש, כוס מים חדשה, וואו, נוצרתי עכשיו, כוס מים חדשה, תשתי. זה הוואו היחיד. כן, אבל גם זה משעמם. כן, אבל גם זה משעמם, כי זה דווקא סוג של בלוף, כי את לא באמת חובה חדש, כי אני כבר יודעת מראש מה זה מים. אם באמת נוצרתי עכשיו, איך אני, למה אני שותה את זה? אם באמת נוצרתי עכשיו, איך אני יודעת שיש מולי קיר? הרי אני עוד לא יודעת מה זה קיר. הרי הזיכרון שלך לא נותן לך אפשרות לחוות את זה חדש. זה שאת יודעת איך מחזיקים את הכוס, זה אומר שזה לא חדש. זה שאני יודעת שאני רוצה לשתות את זה, זה לא חדש. זה שאני יודעת שזה מים ולא משהו אחר, זה לא חדש. לא באמת אפשר לחוות את זה חדש, כי אני, אולי אפשר, אבל בשביל זה צריך למחוק את הזיכרון שלך, ואיכשהו, כאילו, בקיצור, זה גם סוג של קשקוש. אבל לפי השיטה הזאת, אדם שאיבד את זיכרונות טוטלית. אין בן אדם שאיבד את זיכרונות טוטל, ובעיקרון, מי שאיבד את זיכרונות טוטל ויש לו 0% זיכרון, לא ישתה כוס מים. זה כמו להגיד לך, תנסי לחוות את מה שחווית ברגע הראשון שנולדת. איך אפשר? מה חוויתי ברגע הראשון שנולדתי? מה חווית בשנייה הראשונה שהיית מודעת לעצמך? מה חווית? פחד. ידעתי ש... לא. לא, עוד לפני, פחד זה כבר הרבה אחרי. פחד זה כבר אחרי. כשנולדת ברגע הראשון. פחד? אה? כן. לא יכול להיות פחד. את חושבת, כשאת מדמה את זה היום, את חושבת שזה הפחד. יכול להיות. אבל לא באמת פחד, את עוד לא... את, ממה את מפחדת? את עוד לא יודעת מה יש פה בכלל, את עוד לא יודעת מה את רוצה. איך אפשר לפחד? אולי ביטחון, אבל פחד דווקא. זה לא נכון, זה דימוי. לא משנה, אל תיכנסי לשם. טוב. תקשיבי, בואי נמשיך קדימה. הלאה. אני רוצה להסביר לך, כי זה לא באמת משנה עכשיו הסיפור. אני רוצה להסביר לך משהו.
אפשר לספק לך חוויות וריגושים בצורה אחרת. ובשביל זה את צריכה לשלם. עכשיו נסביר לך מה את צריכה לשלם. את צריכה לשלם מאמץ אינטלקטואלי רגשי. בכוונה דחפתי את שתי ה... גם את האינטלקטואלי, גם את הרגשי. כדי שלהגיד, האינטלקטואלי, אני רוצה רגשי. רגשי, אינטלקטואלי, מה שאת רוצה, תגדיר שאת רוצה. אם תהי מוכנה להתאמץ במאמץ רגשי ואינטלקטואלי, אפשר לייצר לך חוויות חדשות. אני אסביר לך גם איזה חוויות חדשות. אני אגיד לך גם מה יקרה אחרי שתייצרי אותם, ואני אגיד לך גם מה יקרה אחרי שתייצרי אותם, מה יהיה בסוף. עכשיו אני אסביר לך את המהלך עד הסוף. יש דרך עד ה-100%. עכשיו תסתכלי, תראי. בעיקרון, כשאת שותה כוס מים, זה מורכב מחווה שאת כבר יודעת אותה. כי אם לא היית יודעת מה זה כוס מים, לא היית שותה את הכוס מים. היית אולי שותה את הנייר, למה שותה את הכוס מים. לכן ברמה מסוימת של המציאות לא תהיה לך התחדשות. ברמה מסוימת. למה? כי את גם צריכה לדעת שאת קיימת, וגם זה שאת קיימת זה לא חדש. ואני עדיין מדבר על ה... לפני שהגעת לסוף, לאחרות. כי בסוף את יכולה, יש סיפורים חדשים. עכשיו, הרעיון הוא שכל דבר שקורה לך בחיים, אפשר להסתכל עליו מאין סוף זוויות שונות. מה זאת אומרת להסתכל עליו מאין סוף זוויות שונות? לדוגמה, אפשר לחוות, יש לנו סקלות של רגשות. יש לנו אהבה בצד אחד, שנאה בצד שני. שחרור בצד אחד, קבילה בצד שני. תסכול בצד אחד, תקווה בצד שני. אוקיי? עכשיו, בין הקצוות יש לנו טווחים של אין סוף. עכשיו יש לנו גם אין סוף, יש בקיצור מה שאני מנסה לומר, שהמערכת הרגשית שלך יש לה טווח אין סופי של מה היא מסוגלת לחוות. עכשיו, ואת יכולה, אם תרצי, להתרגש בכל פעם מחדש, מכל דבר שהוא, מכל דבר שהוא, להתרגש בכל פעם בהתרגשות חדשה, על ידי זה שאת כל פעם נמצאת במיקום אחר, בשילוב אחר של, של הרגשות שלך ביחס לאותו דבר. זאת אומרת, לדוגמה, את יכולה לשתות כוס מים ולחוות רגש מסוים, אבל אפשר להרכיב לך רגש אחר מהכוס, משתיית הכוס מים, ואפשר להרכיב לך אין סוף תרכובות שונות של רגשות שונים ביחס לכוס מים. עכשיו, למה צריך... זה את מזוונת? עכשיו, למה צריך פה מאמץ רגישי ושכלי? נסביר לך למה צריך מאמץ רגישי. כי כדי להגדיל את הטווח של הרגשות שאת מסוגלת לחוות, את צריכה להיות, להיות מוכנה להתאמץ רגשית. במה אני צריכה להתאמץ רגשית? במוכנות לחוות רגשות שלא חווית עד כה. ולמה אני צריכה? איפה זה בא לידי ביטוי המאמץ? או איך אני יוצרת, או איך, מה עושים בפועל? הנושא הוא פשוט. הנושא הוא שככל שאת חוקרת יותר את המערכת הרגשית שלך, שזה בפני עצמו עניין, ככל שאת חוקרת יותר את המערכת הרגשית, למה אני מרגישה, מה אני מרגישה, מדוע אני מרגישה, מאיפה נובעים הרגשות שלי, האם אני מרגישה וכו' וכו' וכו', ואת חוקרת את זה ברמות, לא, את יודעת, כאילו ברמות עמוקות, זה את כל המערכת הרגשית שלך, זה משנה ביחס לדברים. זאת אומרת, הדבר שהכי מרגש אותך, את יכולה פתאום לחוות שאת הכי שונאת אותו. הדבר שאת הכי שונאת אותו, את יכולה פתאום לחוות שאת אוהבת אותו. הדבר שאת מרגישה הכי ביטחון כלפיו, את יכולה פתאום לחוש חרדה. הדבר שאת הכי חרדה, את יכולה לחוש ביטחון. עכשיו, אז המאמץ הוא שכלי, אבל הוא משפיע על המערכת הרגשית, והסיבה שהשכל שלך לא עובד מספיק מהר, זה כי את לא מוכנה להתאמץ ברמה הרגשית. עכשיו אמרתי לך משהו חדש. הסיבה שהשכל לא רץ מספיק מהר, זה כי הרגש תקוע. כי השכל מבחינתו, במבחינת הפוטנציאל שלו, במכה אחת מביא לך את כל הפתרונות, את כל הזוויות. למה את לא מסוגלת לחשוב עכשיו על כל הווריאציות? כי חלק מהווריאציות המחשבתיות ייצרו לך רגשות שאת לא מוכנה להרגיש אותן. עכשיו, מה הסיפור? הסיפור הוא שעל כל רגש רע שאת מוכנה להרגיש, בתמורה לך את מקבלת רגש טוב שווה ערך אליו. זאת אומרת, ככל שתהיה מוכנה להרגיש יותר פחד, ככה תהיה מסוגלת להרגיש יותר ביטחון. אז טוב, עכשיו, את כרגע נמצאת על סקאלה רגשית מאוד מסוימת. יש לך טווח רגשי שבו את נעה. כאילו זה הטווח, כזה טווח. הטווח
10 עד מינוס 10, מ-90 עד מינוס 90, לא משנה, טווח. ואת לא יוצאת מהטווח הרגשי שלך. זאת אומרת, כל החוויות שלך, כל האירועים, הם נעים בטווח רגשי מסוים. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שאת מנסה ליצור רגשות חדשים על ידי שינוי של דברים קיימים, אבל הדברים הקיימים משאירים אותך בתוך הטווח הרגשי הקיים. מצליחה לדמיין את זה? יפה. ובעצם מה שאת מחפשת, את מחפשת לצאת מהטווח הרגשי, אני רוצה להרגיש משהו חדש. עכשיו, אמרנו שכדי לצאת לטווח הרגשי הטוב למעלה, את צריכה גם לבוחנה להיכנס לטווח הרגשי למטה. זאת אומרת, ככל שזה בעצם עלה שלם. להתבונן פה, שזה לא מסובך, אבל הקושי הוא בעצם מרגע, רגע, רגע, זה גורם לי להרגיש רע. רגע, זה אולי גורם לי להרגיש רע, רגע, אני מפחדת. ממה שאני יבין פה. ואז את חוסמת את עצמך מלהיפתח לרגשות חדשים ביחס לדבר. עכשיו, אם כל פעם שאת מתבוננת פה על מה שקורה פה, עוד פעם, את שותה כוס מים, ואת מתבוננת פה, אני שותה כוס מים, אוקיי? והמוח שלך פה יכול לייצר לך אינסוף סיפורים על הכוס מים הזאת, שאינסוף סיפורים האלה יכולים להביא אותך לאגדות, לחוויות, לריגושים, לעולמות, לסיפורים, לכל הסיפורי הסיפורים האפשריים יכול לספר לך את זה ולשנות לך את החוות ביחס לכוס מים, אוקיי? ולמה זה לא מצליח לרות, ואז יש לך עד אינסוף, כאילו את אפילו לא צריכה להתאמץ, כל פעם הוא מציל לך אחד חדש. כי יש גם כל פעם רכיבים חדשים וכל פעם יש שקלולים חדשים, אז כל פעם יש משהו חדש. אבל למה את לא באמת חובה את זה? כי פה, ברגע שפה מתחיל לרוץ, את פה בלב אומרת לו סטופ, אל תתחיל לחשוב לכיוון הזה, זה יכול לדפוק לי את החוויה, זה יכול לזעזע אותי, זה יכול לגרום לי לחשוב ש, זה יכול לגרום לי להרגיש ש, ואז את בעצם שומרת על הגבולות של הטווח הרגשי הקיים, ואז את בעצם חווה את המוות שדיברנו קודם, שבעצם את חוזרת על עצמך באותו טווח רגשי, באותו טווח רגשי, באותו טווח רגשי. אם זה האפס, את בעצם נע במעגלים כאלה סביב, סביב השווה. יש את הלא אכפת לי, יש את הסביב לא אכפת לי, לא אכפת לי, אכפת לי, לא אכפת לי, אכפת לי, לא אכפת לי, אבל זה בעוצמה X. את אומרת, אני רוצה פיקים, ואני גם לא רוצה, כי עכשיו דם אחרי הפיקים, את תתחיל להתרגל, לא, אני רוצה פיקים ופיקים ופיקים, עד הסוף. אבל זה בעצם נובע מהיכולת להכיל רגשות שאת לא רואה, שאת מנסה לא להרגיש אותם. זאת אומרת, להתרגש באופן כללי בריגוש חדש אפשרי על ידי שאת מוכנה להרגיש רגשות שלא הרגשת עד כה, וזה באופן כללי, ולהרגיש רגשות חיוביים חדשים שלא הרגשת עד כה, קודם אמרתי להתרגש באופן כללי, ולהתרגש ברגשות חיוביים שלא חווית עד כה, זה רק אם את מוכנה למתוח את הקפיץ לכיוון ההפוך. את רוצה להגיע יותר למעלה בבום, צריך למתוח יותר למטה. למה את לא מותחת יותר למטה? כי את אומרת, את לא מוכנה להיות פה. לא מוכנה להיות פה, אבל את נגיד מוכנה להרגיש רע עד לפה, ברמה החברתית. עכשיו, את לא מוכנה להרגיש רע יותר לפה, אז אי אפשר להגיע פיק לפה, כי צריך למתוח את הקפיץ הפוך. עכשיו, אם את תהיה מוכנה לשנות משהו בגישה שלך, לגבי ההתבוננות שלך, אז ייפתח לך כל הטווח הרגשי ייפתח לך, ואז את יכולה להרגיש אין סוף רגשות כלפי הדבר הזה. עד שבסופו של דבר, עכשיו, ואז כל פעם מה שקורה, זה שכל פעם את מגדילה את הטווח, עכשיו, מה הדבר, מה השינוי המהותי שאת צריכה לשנות? את המקום של אני מוכנה להרגיש רע ממחשבות. זה מהות השינוי. יש איזו הרצאה עתיקה, שמסבירה מי שרוצה להרגיש טוב שלא יפחד להרגיש רע, ושהמפתח של הגן עדן נמצא בקצה של הגיהנום. לדלת לגן עדן, אתה צריך לעבור דרך גיהנום, ובסוף יש לך את הדלת לגן עדן. עכשיו, מה מהות הסיפור? עכשיו, הגיהנום הוא לא רק רע. הגיהנום הוא המשחק של הטוב רע, טוב רע, טוב רע, אתה עולה בפיקים. זה הסיפור של העלייה וירידה, עלייה לצורך ירידה, הירידה לצורך עלייה, ירידה לצורך עלייה, ירידה לצורך עלייה, נגלה נסתר, נגלה נסתר, נגלה נסתר, נפילה, פיק, נפילה, פיק, נפילה, פיק, עד שאתה מגיע למצב של הבום בבת אחת, ועכשיו אתה כבר שוחרר, עכשיו יש לך את כל הטווח פתוח, עכשיו רוץ כמה שאתה רוצה, תבחר מהירות, תבחר צבע, תבחר צורה, יש לך אין סוף חוויות שהן מורכבות אפילו מהיפוכים, ולכן הן לא יכולות להיגמר, כי אתה יכול להרכיב כל תרכובת שאתה רוצה, גם תרכובות לא הגיוניות, ואתה אף פעם לא יכול לאחוז את זה, ולכן אתה מתרגש עד אין סוף.
שזה המהות של להגיע לארץ ישראל, שאז אתה יכול לעלות מדרגה לדרגה, כי הגעת לארץ ישראל, המקום שבו שני הפכים נראים לך אותו דבר. אבל בדרך למקום שבו התחושה הכי רעה והתחושה הכי טובה נראות לך אותו דבר, היא על ידי שאת מתחילה להגדיל את הטווח של הרגשות. וזה משהו של... וככל שתביני יותר טוב את התהליך של מה שאני מסביר לך פה, אז תתקדמי יותר בתהליך שאני מסביר לך פה. ואם לא, תתקי במצב הכי. הבנתי מה שאמרת. תסבירי מה הבנת מה שאמרתי. וגם התנסיתי בזה. בעוצמת מסוימות. בעוצמות מאוד מאוד גדולות. באופן יחסי. במה שאני יודעת. אוקיי, גדולות, אוקיי. מה הבנת קודם כל? שקודם כל להתחיל שאני צריכה לעשות את השינוי הזה על ידי שינוי אינטלקטואלי רגשי. זה לחבר את השכל עם הרגש. ומה שאתה הסברת לי זה שהסיבה... שאני לא מתקדמת, זה לא כי השכל לא שם, זה כי הרגש מונע ממנו להגיע לשם. כי הרגש, אני לא מוכנה להתנסות ברגשות מסוימים. לא יודעת אם בכלל, או אלא בעוצמות גדולות. לא, רגשות שסוטים מהטווח שאת מרשה לעצמך. בעוצמות... כמו בעסק, אתה רוצה להרוויח יותר, אתה צריך להסתכן יותר, להסתכן יותר, לקחת סיכון יותר גדול, מינוף יותר גדול, אופציה יותר גדולה. לא מוכן להסתכן, אתה יש לך אחוז תשואה... מה שאמרת, אין מי שיצליח ללא שיקשר. לא רק זה, אתה גם חייב להיקשה לפני שאתה מצליח. ואחרי שאתה מצליח, אתה חייב... לא, לא שבע. אין סוף פעמים, עד שתגיע לתחנה הסופית. עד שתגיע לשורש. ואתה גם חייב להיקשה לאחרי ההצלחה, אם אתה רוצה הצלחה יותר גדולה. כי אחרת אתה במוות. לא, אבל תבין את המשמעות של הדבר. אני מסביר לך את המהות יותר מזה, שכדי לחוות יתרון, את חייבת לחוות חיסרון. ברור. אין אפשרות להגדיל לטווח ריגוש אם לא חווית את טווח הכאב. טווח הרגוש הטוב, לא חווית טווח הרגש הרע. עכשיו בוא נלך לזה שאמרת שאני לא מוכנה לחוות רגשות בעוצמה כזאת. נכון, בעוצמות שעושות לך אופה. את מבחינתך, אם עכשיו אומרים לך, את רוצה להרגיש את אלוהים? תן לי. אבל אם אני אומר לך, את רוצה להרגיש את השטן? מה פתאום? את לא יכולה להרגיש את אלוהים. הבנת את הכוונה? את רוצה להרגיש דוגמה, נשאל אותך. את רוצה להרגיש דוגמה, נשאל אותך שאני עכשיו נותן לך חוויה. החוויה אומרת, את מרגישה שכל מה שקורה בעולם זה כרצונך ב-100%. רוצה את זה? בוודאי. יפה. אתה את מה צריכה לשלם? את מוכנה להרגיש שכל מה שקורה בסוף זה נגד רצונך. אתה את מה המשמעות של זה? אתה את כמה זה אכזרי, כמה זה רע? אז תקשיב, את הנגד רצונך אני לא מוכנה, ואתה צודק. אז אני לא מוכנה לשלם. אבל כשזה לא אני שולטת, אני כן שמה. הבנת? את לי... לא באמת חווה, תקשיבי. אם באמת היית חווה, אני לא שולטת בכלום, אז היית חובה גם את אני שולטת בהכל. ואם את לא חובה אני שולטת בהכל, אז את גם לא באמת חובה אני לא שולטת בכלום. לא. אני רק אומר לך, את אומרת אני מוכנה. את אומרת אני מוכנה. אז שם אני נמצאת. אתה אמרת משהו שלישי, שהכל נגד רצוני. כן, לא, ברור, ברור. לא, אני אומר גם על החוויה הזאת. את אומרת, אני מוכנה לחוות שאני לא שולטת בכלום. כן. אז אני אומר לך שאת לא באמת מוכנה לחוות את זה. איך אני יודע שאת לא באמת, אה? אני חווה את זה. איך אני יודע שאת לא באמת חווה את זה? כי את לא חווה את ההפך של זה. למד מה אני אומר? הבנתי, אבל את ההפך של זה אני כן חווה. את חווה שאת שולטת בהכל? מה ההפך שלה אם לא שולטת בכלום? לא שולטת בכלום, שולטת בהכל. את חווה שאת גם שולטת בהכל? גם. את חווה שאת מפעילה את השם יש יותר ערך? גם. אוקיי, וזה מספק אותך? לא. יפה, צריך להעלות את הרף. הנגד הזה, אני לא בטוחה ששמה אני מוכנה להיות. אבל את משהו מפקששת, כי אם את שולטת בהכל, אז הכל כרצונך. אז איך יכול להיות שאת לא חובה שהכל כרצונך אם את חובה שאת שולטת בהכל? אני חובה גם שאני שולטת בהכל, גם שאני לא שולטת בכלום. לא, אתה לא מתכוון למשהו אחר. אבל אתה לא שאלת את זה. אתה שאלת אם אני מוכנה להיות בהרגשה שהכל נגד רצוני. הכל נגד רצוני ולא שולטת בכלום, זה אותו דבר. לא. סליחה, לא. אני רגע רוצה לחדד לך משהו. לא. אני רגע רוצה לחדד משהו. האמת היא שכל אחד כל הזמן חווה הכל במינונים שונים. השאלה, מה המינונים? מה המינונים, מה העוצמות? את עומדת בבית משפט מול מישהו, והוא מדבר איתך, ואת חווה, אני עכשיו מפעילה לו את הפה? אני עכשיו, משהו הולך להגיד לי זה, אני אומרת לו להגיד לי זה? כן. אוקיי, ואת חווה, ואת חווה גם את ההפך של גם מה שאני אומרת? שהוא מפעיל אותי, כן. אוקיי. באיזה עוצמות זה ממלא אותך, אבל?
אני לא מתווכח על זה שאת חובה את זה, אני מדבר על כמה את חובה את זה, במובן שאם מישהו רודף אחריך עם סכין, את לא מפחדת, כי את אומרת, אני עכשיו מרימה לו את היד? כן, אבל... אז איך את עונה על עצמך לשאלה, אז למה אני בורחת ממנו? כן, במשחק. של מי? של עצמי. ולמה את רוצה את המשחק? כי אני רוצה משהו שירגש אותי. כי אני רוצה משהו שירגש אותי. כן. ולמה אני רוצה משהו שירגש אותי? כי הוא שעמם לי. אז יפה, זה לא בשליטתך. מה זאת אומרת? מדי שאתה בשליטתי? זה כמו שאתה עכשיו יושב. ומי יוצר לך את הרצון להתרגש? אני. למה שתצרי לעצמך את הרצון להתרגש? כי אני המשועממת, פחות מסופקת. ולמה את משועממת? תשימי לב שאת אומרת משהו שהוא לא הגיוני, ואני מנסה להסביר לך, כי דרכו תראי שאת מפספסת משהו במהלך. אוקיי. זאת אומרת, אני יוצרת לעצמי משחק, אני מפעילה אותו ואני יוצרת לעצמי משחק. אבל למה שאני אצור את המשחק? כי משעמם לי. ולמה משעמם לי? מה מחייב אותי להרגיש שעמום? האם משהו מחייב אותי להרגיש שעמום? האם אני יכולה להגיד, לא משעמם לי, לא רוצה משחק? ואז הוא לא ירדוף אחריי ואני לא אברח ממנו? כי הכל בשליטתי פירושו, אני בוחרת אם להיות קיימת או לא, אני בוחרת אם להשתעמם או לא, אני בוחרת אם לרצות את המשחק או לא, אני בוחרת מתי להפסיק את המשחק, אני בוחרת מתי להפעיל את המשחק, ואני בוחרת מי יהיה נגד מי במשחק. תראה, ברמת, אני מנסה להשאיר לך במקום אחר, אני לא יודעת לי. לא, אני מדבר על העוצמות, אם נכנסים לה, אני עושה הכל. יש מקום שאני יכולה לא לזוז בכלל. זה אני מאוד מאושרת ומאוד מלואבת, משולבת, ובאיזשהו שלב אני ארצה לזוז. למה? לא יודעת. אז את לא חובה שהכל בשליטתך. אני לא יודעת למה אני ארצה לזוז. אם את לא יודעת למה, אז את לא חובה שהכל בשליטתך. כי כשהכל בשליטתך, זה אומר שגם את יוצרת את הרצון של עצמך. זאת אומרת, אני יוצרת את הרצון של עצמי. אבל ברור לי שאני יוצרת את הרצון שלי לזוז. זה לא שם, אנחנו מדברים על אותו מקום. לדעתי, אנחנו לא מדברים על אותו דבר. ברור, אנחנו מדברים על עומק אחר. אני מדבר על המצב של אני כמה שהיה לפני המציאות, מה שהיה לפני המציאות יוצר את הרצון שלי ליד לזוז. אני מדברת איתך. זה אני מדבר איתך. זה נקרא אני שולט בהכל. אני שולט בהכל, זה אני, מה שקיים לפני מה שקיים, מפעיל את כל המהלך. מה? עלה ברצונו. אם את לא יודעת, כן. אבל אם את לא יודעת למה ככה עלה ברצונו, אז זה לא רצון שלך, כשזה כאילו ידעתי ואיתי, ואם תהי הוא, אז תדעי למה זה עלה ברצונו. וכל דבר צריך הסבר. אם אין לך הסבר, זה אומר שאת לא שם. אוקיי, אז רגע, אני רוצה לחדד את זה שאני אבין לעצמי. אם אין לי הסבר למשהו, סימן שהוא לא בשליטתי? לא, אני דיברת על משהו ספציפי. את לא מפעילה אותו, כן. כי אם את מפעילה אותו, מה, את לא יודעת למה מפעילה אותו? מפעילה אותו סתם. ואם את אומרת, כן, סתם, את בטוחה שזה סתם. כי אם לא, אז את לא, את לא באמת יודעת מה קורה שם. אין סתם? גם אם יש סתם, את צריכה להיות בטוחה שזה סתם. אם את לא בטוחה שזה סתם, תראה, אני נגיד יכול להגיד לך סתם מזווית, זה סתם, וב-100% זה סתם. איך אני יודע? כי אני מפעיל את זה, ואני יודע שזה סתם. אבל אם את לא בטוחה שזה סתם, אז את לא באמת הפעלת את זה. כי אם את מפעילה, אז תספרי לי למה הפעלת. תספרי לעצמך למה הפעלת. אם יש לך ספק למה עשית, זה אומר שאת לא יודעת שאת לא עשית. אין לי ספק, אין לי ידיעה. זה לא שאין לי ספק. אני מדבר על למה את עשית. לא את, מי את בכלל. אני מדבר, את באמת חושבת שאת עשית? את עשית. כן. את יודעת למה את עשית? את באמת מבינה למה את שמה לפני המציאות עשית את מה שקורה פה בבוקר עכשיו? אני חושבת שזו תחושה של תענוג שהייתה חסרה. אבל איך, מי יצר את חול, מי יצר שתהיה, מי יצר את תחושת התענוג, מי יצר את החיסרון? אני. למה? אני אומרת לך עוד פעם, אני חוזרת כי לא היה וואו. ולמה את צריך וואו? מי יצר את האופציה שיהיה וואו? אני. ולמה שתיצור את האופציה שיהיה וואו? כדי לחוות. ולמה את רוצה לחוות? כל פעם ש... נו, כן. אנחנו מדברים על שמה, בהתחלה, בהתחלה. למה שתרצי לרבות? אם היית עושה את זה, תקשיבי לי, זו תשובה אחרת לשאלה הזאת. אם היית עושה את זה, לא היית מתסתבכת עם עצמך. אם באמת היית מפעילה את הסיפור, אולי היית עכשיו מחפשת לי תשובה למה עשית את זה.
אבל זה המקום שאני נתקע, בשביל זה באתי אליך, לא, אני לא יודעת. לא, אני רק רוצה לך, למה אני עשיתי איתך את הדו-שיח הקצר הזה? כדי להראות לך שאני עושה הכל, את לא באמת חובה, אני עושה הכל במובן של אני אפילו מבין, כאילו, טוב, הבנתי שאני עושה הכל, אבל את לא חובה את זה בפרספקטיבה הראשונה, כי אם זה בפרספקטיבה הראשונה, אז תסבירי לי למה. לעצמך, אל תסבירי לי כלום, לעצמך, את מבינה למה? אם עצמך את לא מבינה למה, אז את לא באמת רואה את זה דרך העיניים של נקודת, את יכולה להגיד, תראי, תסתכלי, אתן לך דוגמה. נגיד שאת יודעת שאת בתוך חלום, את אומרת, אני מפעילה את מה שקורה פה. אבל את לא באמת רואה את זה בזווית של ההוא שמפעיל. את לא באמת רואה את זה מבחוץ. את אומרת, זה אני שם, עושה את מה שקורה פה. אבל זה לא זה אני שם, פה עושה את מה שקורה שם. או זה לא אני פה עושה את מה שקורה פה. כאילו, את לא באמת רואה את זה מהזווית של הראשון. ואיך אני מראה לך שאת לא באמת רואה את זה מהראשון? כי יש לך ספקות, מה האינטרס שלו, מה הסיבה שלו, מה מניע אותו, מה זה נותן לו, מה המטרה, מה התכלית, את לא יודעת. אבל אם באמת את הוא, את רואה את המציאות דרך המשקפיים שלו, אז איך זה שאת לא יודעת מה הסיבה? איך זה שאת לא יודעת מה קורה שם? איך זה שאת לא בטוחה מה קורה שם, אבל אמר שאת הוא. את רואה את זה דרכו, לא יש לי קרוב משפחה שעושה, אני בכבודי בעצמי עושה, את רואה את זה כאילו צריך שבי שאת פשוט יוצאת החוצה ומשם מסתכלת על מה שקורה. ואז את יכולה לחזור לפה, אבל את יודעת בדיוק מה הסיבה. כי את היית שם בדיוק שם, לא, זה אני שם, לא, לא. אני עכשיו מסתכל למטה, ועכשיו אני חוזר למטה ואני יודע מה חשבתי שהייתי למעלה. וזה מוביל אותי להרגשה. של חיסרון. חיסרון בלמעלה. מה? כדי לצאת מהלמעלה ולזיז משהו? לצאת, נכון. אז אני מרגישה. כדי לצאת מהלמעלה? אני עכשיו בלמעלה. כן. החולה. התחלה, כן. החולה. לפני ההתחלה. ואני עכשיו, יש שלב, קפצתי, ועכשיו יש לי חלום. ואני בודקת, למה אני צריכה את החלום הזה בכלל? מי התחיל אותו? מה זה הדבר הזה? למה אני חולמת? ואני מרגישה בפנים, שיש לי, אני החולה, יש לי חיסרון. נכון. ועכשיו השאלה היא, זאת אומרת, שגם אם תחשבי שאת הראשונה, את עדיין לא מבינה מה עובר עלייך. נכון. זאת אומרת שאת צריכה להיות לפני הראשונה. נכון. נכון. ועד שלא תהי לפני הראשונה, ולא תביני למה אני חולמת להזזל, או מה גורם לי לחלום, או מה גורם לי לרצות, או מה גורם לי לחוות, או מה גורם לי בכלל לחשוב שאני חולמת, אז את לא באמת הראשונה. נכון. כי כשתהיה הראשונה, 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 אז תדעי למה אין לך לחלום חלום, למה יש חוויות, למה יש תחושות, למה יש מנגנון, למה יש סיפורים, וכו' וכו'. כן. עכשיו, כדי להגיע לחוויה כזאת, איפשהו שמה, שיהיה צריך להגדיל את הטווח של החוויות פה בפיקים, עד שנותנים פעם אחת בום ועפים מחוץ, ואז חווים הכל. זה החזיר אותי כמה פעמים למה שדיברת, להשתמש בשכל הקטן ולפרוץ אותו, להגיע לשכל הגדול. זוכרת לדוגמה שנתת בי כל הזמן מנצנצת לי, על הבניין שיורדים עם השריפה, ועכשיו אתה למעלה ולשריפה כל הדרך, ואיך אתה יוצא. וזה כל הזמן מחזיר אותי שצריך לעוף מאיזשהו מקום, לצאת מה, מכל... מה, שדיברנו לצאת מהחלון דרך המדרגות, משהו כזה? מי אמר שצריך לצאת דרך מרגע? תראי, בואי ננסה לחזור את זה לפרקטי יותר. אחרי שהבנו את התיאוריה באופן כללי. תסתכלי, בפרקטי אני אומר לך משהו פשוט. אם תהי מוכנה לעשות את מה שנדמה בעינייך כהתעללות עצמית, תקבלי הכל. אני לא אמרתי אם תהי מוכנה להתעלל בעצמך, אמרתי אם תהי מוכנה לעשות את מה שבעינייך נתפס כלהתעלל בעצמך. אני גם חושבת שככה התנהלתי כל השנים. לא. היית מוכנה, עד כה. אבל מה שבעינייך נתפס כהתעללות, התעללות, לא עשית. מה זה אומר התעללות, במה זה בא לידי ביטוי? במוכנות להיפתח לרעיונות. שיכולים להמלא לך את החיים ולהרוס לך אותם ולגרום לך לשנוע את הקיום שלך. אני לא שמה, לא בגלל זה באתי. את לא שמה. טוב. את קצת כזה, אתה יודע, את מרחוק כזה, את עושה היי, שלום. את לא שמה, אבל. אוקיי. שמה זה משהו אחר, את מסוגל לדמיין בכלל מה שמה, כאילו בתחושה, זה לא, את יכולה לדמיין, אבל זה לא תחושה כזאת, את נראית לי פה הכל בסדר אצלך. כאילו יכולה לקום ולכת לרקוד אפילו, כאילו זה לא...
לא נראית פה באיזה קטסטרופה או משהו. אוקיי. אמת או לא אמת? אמת. אמת לחלוטין. עכשיו, אני לא אומר לך בבת אחת תרגישי את זה. את גם לא יכולה בבת אחת להרגיש את זה, כי כדי להרגיש רגש כל כך עמוק, נגטיבי, שייתן לך תקפיץ לפוזיטיבי, ושאתה צריכה שתהיה לך איזו תפיסה כל כך עמוקה לגבי המציאות. אבל, ואני אספר לך מהחוויה האישית שלי, שאם היית יודעת מה תגלי אחרי שתרגישי את הרגש הזה, היית אומרת לעצמך, כל הרגשות הרעים שקיימים בעולם, אני מוכנה להרגיש אותם כפול אינסוף בבת אחת, שחסלו אותי, רק אני רוצה להגיע החוצה. אבל לא כבר אנחנו מגיעים לתורת השכר, אבל לא רוצה משמה להגיע לזה. זה מש. זה מש? לא יודעת מה יש שם, אבל אל תבטיח לי שתהיה הכי טוב. אני לא מבטיח לך כלום. לא, אני לא מבטיח לך כלום. אני אמרתי לך את זה כשיתוף. אז בי, לא, אני רק שיתפתי אותך כשיתוף. אני לא אכפת לי, מבחינתי תגידי הפוך, זה לא משנה בכלל. אני שיתפתי אותך כשיתוף. כסוג של משהו, שיתוף. שיתפתי אותך בחוויה האישית שלי. אבל זה לא... אז אני לא יודעת מה לעשות. אני מסביר לך בפרקטיקה. עכשיו נחזור לרמה הפרקטית. ברמה הפרקטית... להכניס את עצמך למסגרת של חקירה רגשית, חקירה זה שכל רגשי, חקירה רגשית, כי אם החקירה לא משנה לך את הרגשות, אז היא לא מעניינת. זאת אומרת, אם את חוקרת עכשיו על יעקב ולבן וזה וזה וזה, היא משנה לך את הרגשות, אבל במינונים בסדר, אז הבנתי שיותר טוב לכעוס, הבנתי שיותר טוב לא לכעוס, הבנתי שאפשר ככה. אבל זה לא שינה באופן דרמטי את החוויה שלך, את מה שקורה סביבך. כאילו, בסדר, הבנו, נו. כאילו, אבל מה, פתאום מזדעזע כל עולמך לכיוון כלשהו? לא. כאילו, זה לא התובנות שאת אוכלת במסגרות, הן תובנות שלא נותנות לך בומים לראש שלך. זה לא שהורידו לך את הראש, שמו אחד חדש. כאילו בסדר, לטפו אותך, הוסיפו כובע, הורידו כובע, שמו עוד אביזה, הורידו, כאילו זה לא, אתה יודע, אבל זה אותו אחד. אוקיי. וזה מקדם אותך ב-0.00001. בסדר, משהו, נו, והצטברות, פתאום שינה משהו. אני אומר להיכנס למסגרת למידה, שבמקרה יש לי כזאת, עד הפסגה, עד התהום, לא אכפת לך תקריא לזה. שבמסגרת למידה הזאת, יש לך בעצם כלים שאם את רצינית, יש לך, יש לך כאילו פטיש קילו, פטיש 2 קילו, פטיש 3 קילו, פטיש 10 קילו, 100 קילו, טוב, מה שקורה, יש את כל הפטישים. יש לך חנות עם כל הפטישים עד הפטיש במשקל אינסוף. יש לך כאילו את כל הפטישים. ועכשיו להתחיל לעלות את הרף של הפטישים. שמה זה אומר? זה אומר להתחיל להיכנס לנושא של החקירה הרגשית, להתחיל לחקור דברים יותר לעומק, וכשאת מקבלת סחרחורות להמשיך לחקור אותם, וכשאת מרגישה שאת מפרפרת להמשיך לחקור אותם, וכשאת מרגישה רגע אני הולך להשתגע להמשיך לחקור אותם, וכשאת מרגישה רגע אני לא רוצה לדעת את זה להמשיך לחקור אותם, ואז ייפתחו לך חוויות חדשות בכל מקרה, ואני אומר לך שיפתחו לך גם טובות וגם רעות, ובסופו של תהליך תגיע לאותו מקום שבו את חווה דבר ליפוחו בו זמנית עד אינסוף. זה הרעיון. מה את אומרת? מה את מבינה? מה את אומרת? אני הבנתי שאתה מציע פתרון. אני הבנתי שאני לא מבינה איזה פתרון אתה מציע, אבל אתה אומר שאת הפתרון אפשר להשיג על ידי לימוד בקבוצת לימוד מסוימת. לא, לא בקבוצה, אז עזבי אותי מקבוצה. לא, קבוצה, בשיטת לימוד מסוימת. כן, לא, קבוצה זה לא משנה אז קבוצה. אז שיטת לימוד מסוימת. שכרגע אני מפרסם לך אותה, אתה יודעת, שיטה ידועה. כאילו. בשיטה של אליאת. כן. כן. לא, קבוצה, יש דברים ספציפיים. בסדר. אולי ההפך נכון, מה האמת, השאלות הבנאליות האלה. אתה מדבר איתי על השיטה שסותרת כל הנחה? לדוגמה. זה לקחת את כל מה שאת בטוחה. תראי, החוויות שלך, תסתכלי, זה האפס, הלא אכפת לי, וזה הטווח של הלמה למה. הבנתי שאני לא זה. זה מושתת, כי גם באמונות שלך יש לך איזה טווח שהוא נעול, כאילו יש לך איזה אמונה שתוחמת מלמעלה, אמונה שתוחמת מלמטה, ואמונות לך משנות רק באמצע, אבל את לא משנה פתאום, מתי לאחרונה שינית באופן דרמטי תפיסת המציאות שלך? איפשהו שם בהיסטוריה. לא. גם לא.
שבאופן דרמטי? דרמטי, לא כל כך. בסדר, אבל זה לא מספיק דרמטי, כי עובדה שזה משך, כי עובדה שזה משך לחודשיים, בסדר? כן. אני מדבר דרמטי במובן של בום, וואלה, עכשיו אני 3 שנים חיה על הדרמה הזאת, עד שגמים במצב, ואז מתחילים דרמה חדשה. עד שמגיעים לדרמה שלנו. זה נשמע כמו אינסוף דרמות גם? שככה דרך חיים שלנו? לא, אבל גם רוצים להעלות את רמת הדרמה, אבל לא רק שזה דרמה, זה דרמה בסדר, אני רוצה להעלות את רמת הדרמה. אני מעלה את רמת הדרמה, כי מה שאני חושב, הדרמה מפריע לגדול. לפני 10 דקות, עכשיו זה כבר לא יהיה דרמטי. ברור, לא, אבל בכך את מקטינה את רמת הדרמה. לא, אז תהיה תבוא דרמה יותר עמוקה. לא, אבל את צריכה להיות מוכנה להיפתח אליה. היא תבוא, אל תדאגי, אבל לא יודע כמה זמן את מספיק חיה. את רוצה להאיץ את התהליך, את יכולה להגיד, אבל אתה גם, יפה, אז מה עושים? צריך להיפתח לדרמות חדשות, להעלות את רמת הסיכון, להעלות את רמת העניין. מה שאתה אומר שאני צריכה לבחור עכשיו, או שאת חיה בנאנן, לללן שלך, שזה נני נני הכל, ואין תומת שוואו, אבל אין גם דרמות. או שאת הולכת לרמת התפתחות חדשה, ומגבירה שם את הקצב של הכל, כדי להגיע למקום חדש שאת לא מכירה. אבל זאת עוד פעם חיה בעולם דרמטי. דרמטי, קודם כל היתרון שאת בכל רגע חווה משהו חדש. זה מה שיש פה שאין פה. אנחנו חוזרים לעניין של הפחד. עכשיו, מה הסיבה שאת לא נכנסת לקרוסל הענק? פחד. לא בגלל שאת מפחדת להתרומם למעלה, בגלל שאת מפחדת לרדת למטה. האמת? אני אתן לך דוגמה. אני מפחדת מהסחרחורת הזאת. אני אתן לך דוגמה. של התנודות. לא בדיוק. תקשיב, אם הייתי כל הזמן למטה... אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו את תשתי כוס מים, תחווי משהו. ואם היית יודעת ב-100% שכשאת שותה את כוס המים הזאת, זה יגרום לך לחיות לנצח. היית יודעת את זה. לא מאמינה, לא פרסומת. את יודעת שאת עכשיו שותה כוס מים שגורמת לך לחזור לגיל X ולחיות לנצח. היית חובה אחרת את שתיית כוס מים? ברור. יפה. עכשיו, כדי לחוות את זה, אני עכשיו אומרת, כן, אני רוצה לחוות את זה, שכשאני עושה כוס שתה כוס מים, אני רוצה לחוות שאני עכשיו הולכת לחיות לנצח עם שתיית כוס המים. בשביל זה, את צריכה לחקור מה ההפך של אני הולכת לחיות לנצח. אני הולכת למות עכשיו, בסבל ביסורים. תוך 3 דקות אני סובלת סבל נוראי באמת, אני הולכת למות עכשיו. עכשיו, כדי להיות מסוגל... עכשיו, אם הייתי אומר לך שעכשיו את שותה כוס מים ובסוף הכוס מים את מתה, איך היית חווה את זה? גם כן חוויה אחרת, לגמרי. נכון. נכון, יפה. עכשיו, הרעיון הוא שיכול להיות שזה סתם כוס מים. יכול להיות סתם כוס מים. אבל יכול להיות שזה כוס מים שגורמת לך לחיות לנצח. יכול להיות שזה כוס מים שתהרוג אותך בסוף שתשתי אותה. אבל כדי לחוות את החוויה שאומרת כוס המים הזאת הולכת לגרום לחיות לנצח, כדי לחוות את זה, לשם כך את צריכה לשאול שאלה. האם כוס המים הזאת תגרום לחיות לנצח? עכשיו, למה את לא באמת שואלת את השאלה הזאת? כי את לא באמת רוצה לגלות את האופציה שהולכת להרוג אותך. זאת אומרת, אם היית מוכנה לקבל את התשובה של כוס המים הזאת, כאילו אם באמת היית מוכנה לגלות את התשובה של תקשיבי, כוס המים הזאת הורגת אותך, כאילו תוך כדי שאת שותה, היא הולכת להרוג אותי, הולכת אותי, אם באמת היית שותה והיית מוכנה לקבל כן, ואם האמת היא שהולכת להרוג אותי, רוצה לדעת את זה, אם באמת היית... כי אני יודעת, כי למה את לא רוצה לדעת את זה? כי אני יודעת כמה רע זה יגרום לך להרגיש. כאילו, תמות עם הפחד עוד לפני שתמיד את כוס מים, או תחביא את זה אחרי זה משהו שאת לא רוצה להרגיש אותו. אז זה היה נותן לך את האופציה לגלות שכוס המים הזאת הולכת לאכול אותך לנצח. וזה גם נותן לך את האופציה לגלות משהו חדש בכלל, שאולי זה גם לנצח, וגם הולך להרוג אותך בעוד רגע. אבל אם את אומרת לעצמך, אני לא רוצה לגלות משהו רע על הכוס מים הזאת, אז איך תגלי משהו טוב על הכוס? אז את לא שואלת, ואז את לא יכולה לגלות את המשהו הטוב, ואז את גם לא יכולה לגלות את ההיפוך. את החדות של ההפכים לגבי העניין. אני אתן לך דוגמה.
נניח, נגיד שאת רוצה יותר זוגיות, נניח, עכשיו. גם בזוגיות, כמה כבר אפשר להתרגש מזה? לא יותר מדי, אוקיי? זה טקס ידוע, וכאילו הטקסים די ידועים. עכשיו, השאלה היא, איך אפשר לחוות התרגשות מזוגיות? עכשיו, אם לדוגמה, נגיד, היית יודעת שהזוגיות הבאה שלך, נניח, תגרום לך להגשים את כל מה שרצית פעם, מה זה היית מתרגשת מהזוגיות הזאת? אבל אם היית יודעת לדוגמה שהזוגיות הבאה שלך תהרוס לך את החיים כפי שלא חלמת אי פעם שהם יכולים להרס, שאת התחוותי על הרגע שחשבת לברות עצמך. עכשיו, לא היית רוצה את הזוגיות הזאת, אמת? עכשיו, אבל כדי לגלות את האופציה הטובה, את חייבת להסתכן בלקבל את, בלשמוע את התשובה הרעה. ואם את לא מוכנה לשמוע את התשובה הרעה, אז את לא באמת בודקת מה האמת, אז את לא יכולה לגלות את הטובה, גם היא נמצאת שם. אז לכן את תמיד בראש אומרת, תראה, אני לא רוצה לגלות שזה יותר מדי רע, אז אל תספר לי על זה שזה רע, אז גם לא מספרים לך על זה שזה טוב. זה אני לא מבינה אותך. למשל, אני רוצה לחשוב... אני אסביר לך את זה, אני רוצה להחליט לך. יש פה, תקשיבי, יש פה אמת. יש פה, מאחורה יש אמת. האמת הזאת אומרת משהו. עכשיו, את, יש לך פה חוויה. זה קוראים לזה זוגיות, כוס מים. לא, דבר על הקנאות, יש תבין את זה בכוס מים. פה יש לשתות כוס מים. פה יש משהו, אינפורמציה על כוס המים הזאת. שאם תדעי אותה, את תחווי את כוס המים הזאת בצורה... שלא, שאת תרצי כל רגע לחוות לשתות כוס מים, לנצח נצחים, תגידי כל כך טוב לכוס מים, לנצח נצחים אני רוצה, מרגיש לי שלימות הכוס, אני רוצה לנצח נצחים לשתות כוס המים הזאת, אוקיי? עכשיו זה מאחורה. עכשיו, כדי לגלות את האינפורמציה שיש מאחורה, את צריכה לשאול מה האמת לגבי כוס המים הזאת, צריכה להסיר בראש שלך את המחסום שלא מוכן לבדוק מה האמת לגבי כוס המים. עכשיו, למה את לא שואלת את עצמך מספיק חזק מה האמת לגבי כוס המים? כי את לא באמת יודעת מה יש מאחורה, סליחה, לא כי את לא באמת, כי את לא יודעת עדיין מה יש מאחורה, ואת אומרת, אולי אם אני אחקור יותר מדי את הקשר שלי לכוס המים הזאת, אני יכול להרוס לי את החיים, לא רוצה לדעת מה יש מאחורה. ואז את לא יכולה לגלות מה שיש מאחורה. אבל אם היית אומרת, תקשיבי, לא אכפת לי מה יש מאחורה, אני רוצה לדעת את זה. ואז את מתחילה לחקור רגע, רגע, מה שמאחורה, מה שמאחורה, מה שמאחורה, ואת אומרת, רגע, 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 אבל אולי אני לא רוצה את זה, לא אכפת לי, אני רוצה לדעת מה שמאחורה. לדעת מה באמת קורה פה, מה באמת אני רוצה, מה באמת המשמעות, מה באמת הסיבה, מה באמת המטרה, אז זה מפחיל אותך, תיזהרי, יכול להיות שיש פה איזה מפלצת, שתחסל אותך, אומרת, לא אכפת לי, אני רוצה לדעת מה האמת, אז בדרך את מגלה כל מיני דברים, ובסוף את מגלה את מה שמגלה. ובסוף את מגלה את האמת. ואז היא הופכת למחויבת, ואז את שלמה איתה, כי זה מה יש, לטוב או לרע. אבל כדי לגלות אותה, שזה השלמות, זאת האמת, זהו, אין בלתה. אבל כדי לגלות אותה, צריכה לשאול מה האמת, ולמה לא לשאול מה האמת? כי את מציבה מחסומים, אני לא רוצה לדעת מה שמחורה, את לא מוכנה לחוות את הרגשות הרעים, שתקבלים המחשבות שיקפצו לך לגבי מה יש מאחורה. זאת אומרת, השאלה מה יש מאחורה מתרחשת פה, האפקט של החשיפה של מה שיש מאחורה מושפע פה בלב. אם את בלב פה לא רוצה להרגיש תחושות מסוימות ומה שיש מאחורה, אז את אומרת, לא, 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 עזוב, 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 לא, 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 אני לא עזוב, אני בסדר, אני אתן להמשיך לשתות כוס מים, אבל בלי תמוך. ואז את ממשיכה לשתות כוס מים. ואם אני יוצאת למתח הבית, אז זה לא שאני מוכנה לגלות את האמת? אני יודעת מה יקרה כשאני יצאתי מפתח הבית? יש דברים שאת לא מוכנה לחשוב שיקרו לך כשאת יוצאת מפתח הבית. אם הייתה... לא שאני אידרס? לא, אידרס זה קטן. אוקיי. תחשבי על הדברים שאת לא רוצה שיקרו. אוקיי. תחשבי, אם היו רוצים להכניס אותך לסיוטים, אם היו רוצים לעשות לך סיוטים, איזה מחשבות הוא צריך לעשות לך? יפה, תעשי את זה יותר גרוע. עוד יותר גרוע, יפה. את חושבת על זה שאת עושה מהבית? לא, את לא רוצה לחשוב, את לא רוצה שיקרה. נכון. יפה. עכשיו, תשאלה. עוד פעם, את כן שואלת מה יש מאחורה. כן. אבל את שואלת. כאילו, את שומרת על הטווח של אל תגיד לי אבל מה שאני לא רוצה לדעת. נכון. מול עצמך, לא מולי, כי אני אומר לך. אבל את כאילו אומרת לעצמך,
כאילו בראש שלך מחסום כזה, כאילו עושה פילטר, רגע, זה לא נראה לי, כי זה משפיע עליי בצורה שאני לא רוצה, לא שמעתי, לא הבנתי, לא רוצה לבדוק את זה. אוקיי, עכשיו נניח אני לוקחת אותם מחשבות שאני יודעת מה גורם לי לרצות שלא יגיעו, אוקיי? אנחנו מחשבות הכי רעות עבורי, אוקיי? שתגידי שזה רק שתהיה מודעת לזה שהן לא הכי רעות עבורך, כי הכי רעות עבורך מסתתרות בארון, אפילו את לא מודעת אפילו לראות אותן. שאת אומרת, אין בעיה, אני אלך למחשבות הכי רעות. הרעות באמת מסתתרות עוד יותר פנימה. אוקיי. לא באמת הולכת להכי רעות, את יודעת מה הכי רעות? את יודעת מה זה הכי רעות? מי פעם אחת חושבת את המחשבה הכי רעה, שנייה אחר כך היה קורה מה שקורה. לא באמת חושבת את המחשבות הכי רעות, את חושבת מחשבות מאוד רעות, הרבה יותר רעות, הכי רעות, את אומרת, הכי רעות. הכי רעות זה משהו שאת, את יודעת, שאת כל כך לא רוצה להיות קיימת, שאת כבר לא קיימת. זה משהו אחר, זה לא... לא לזלזל ברע, רע יש לו גם כן, זאת אומרת, יש לו גם מדרגים. ברור. אוקיי, אז לשיטת חיים אני הולכת לשם. מה זאת אומרת הולכת לשם? אז אני מסביר לך, אז אני מסביר לך, מה זאת אומרת פרקטית? פרקטית זה אומר, במקרה את מכירה אותי קצת. כן. גם כל את מוזמנת להכיר אותי יותר. בכיף. אבל, ממה שאת כבר מכירה אותי, ממה שתכירי, להתחיל ליישם את זה ברצינות. מה זה ליישם? אני אסביר לך, אני אסביר לך, כי כשאני למדתי את ספרי רבי נחמן הרבה שנים, יישמתי אותם. אבל לא באמת יישמתי אותם, בלב שלי ידעתי שלא באמת עשית את מה שהוא אמר. מה זאת אומרת? מה לא עשיתי? עשיתי זו, עשיתי זו. אבל אני אומר לך, תחפש מה האמת עד הסוף. שיהיה אמת, אמיתי, נקי, ברור, צלול, מזורח, לא שום דופי, מחויב המציאות. עשיתי את זה פעם אחת? לא. הכל זה כאילו עשית. כן, עשיתי התבודדות, עשיתי זה וזה. אבל באמת עשית עד הסוף, שאמרת פעם אחת אני הולך עם זה עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף, מה יקרה לי בסוף, מה יהיה בסוף. אוקיי, תשאר פה. ואז? אז רע לך, ואז אמר, טוב, בוא נתקדם לסוף. אני לא מבינה את הרגע, את השנייה המכוננת הזאת, הפחות מרגע. אין שנייה מכוננת. שאתה יושב ושואל אותך את עצמך עד הסוף. אין שנייה מכוננת, זה תהליך. מבחינתך זה תהליך, זה לא או הכל או כלום, זה תהליך. את כל פעם מעלה את הרף. אוקיי. את כל פעם מושכת את הקפיץ עוד קצת. זאת אומרת שאני הולכת נניח בחיים, אוקיי? ואז קורה לי משהו, ואז אני שואלת על השאלות. מה זה נגיד הבנה, ברמת הבנה מפספסת? מה זה אני הולכת בחיים וקורה לי משהו? תמיד קורה לך משהו. זה מה שאני שואלת אותך. מה זה אני הולכת בחיים וקורה לי משהו? יש מצב שלא עכשיו קורה לך משהו. עכשיו. את רואה קיר קורה לך משהו. נכון. את מרגישה שאת פה קורה לך משהו. נכון. את זוכרת איך קוראים לך זה קורה לך משהו. את זוכרת קוראים לי X. אז את זוכרת, אז קרה משהו? נזכר במשהו? תחקרי אותו. אז תקשיבי, זה נראה לך חולני, מיותר, טיפשי, חכם. לא נראה לי חולני, לא נראה לי מיותר. לא, כי אם זה נראה לך כל כך חכם, היית עושה את זה מזמן. לא, מי אמר? יש לי שאלה, יש עצות שפעם שמעת ממני? כן. איזה דוגמה? להגיד את האמת, להשתדל להיות באמת. מה? להשתדל להיות באמת. אני אמרתי להשתדל. אמרת תמיד להיות באמת. טוב, אני לא אמרתי להשתדל. לא, אני אבל בהשתדלות. אני עושה בהשתדלות. את חושבת שאת יישמת את העצה שלי? כן. ככתבה כלשונה? כאני. כאני, כאת. כן. אבל האם את באמת בלב שלם, את לא יכולה להיות בלב שלם, אז לא משנה, תגידי. אבל האם את אומרת עכשיו בלב שלם שעשית את מה שאני הצעתי, את באמת במאה אחוז כנה ושרה עם עצמך? במאה אחוז. אין אפילו דבר אחד שאת ממנה מסתירה מעצמך? לא, זה אני לא יכולה להגיד. אז לא הלכתי עם האמת עד הסוף. זה אני לא יכולה, לא הלכתי עם האמת עד הסוף. יפה, אז תעלי את הרב, ולמה לא הלכתי עם האמת עד הסוף? כי זה הפחיד אותי. בדיוק מאותם סיבות שהיו אמיתות מסוימות, שאמרת זאת, לא רוצה לבדוק את זה, זה יכול לדפוק לי את העבודה, יכול לדפוק לי את הקשר עם המשפחה, יכול לדפוק לי את הבריאות, יכול לדפוק את השפיות, יכול לדפוק לי את הרגשות, יכול להכניס אותי לדיכאון, יכול להמלא אותי, יכול לשלוח אותי לבית משוגעים, יכול לנתק אותי מהחברים, יכול ויכול ויכול, סיפורים מיני מכמה דברים. בעיקר זה יכול לשנות את איך אני רואה את עצמי. אוקיי, את התפיסה שלך את עצמך, וזה יכול להמלא אותך, אבל תשנאי את עצמך, ולא יודע מה. נכון. יפה, אז כל פעם שהיה איזה אמת, שהריחה לך קצת רגע, זה יכול להיות שזה הולך לשנות לי את הידוע, אז אמר, נכון. אז בוא נמשיך הלאה.
נכון. אז המשכת הלאה, בידוע. אז את אומרת, תראה, הידוע משעמם אותי. התוצאה לא ידוע, אז תלכי ללא ידוע, אבל אני מפחדת מה לא ידוע, את שערי בידוע. נכון. אבל עשיתי איזה דרך. ברמה מסוימת. ברמה מסוימת, כן. ברמה מסוימת. לקח לי המון זמן להבין בכלל מה אתה מדבר. את עדיין... לא, מנסה להבין מה אני מדבר. את תביני מה אני מדבר, את החלטת עשית מה שאני מדבר, אז הייתי, עכשיו הבנתי למה הוא מדבר, כי אני הבנתי, עשיתי את זה, אני אסביר לכם מה הוא מדבר, כי חוויתי את זה בשרי. כן. כשדיברנו על האמת, קצת יותר התלבשתי בפרקטיקה. אני אתן לך דוגמה, תראי, אפשר להביא בדוגמה, אתן לך דוגמה בשביל הפרוטוקול. יש לפעמים שעוברות לך מחשבות בראש, שאת מעדיפה לא לחשוב אותן. לא בגלל שאתה חושבת שהם לאמת. זאת אומרת, עזוב, לא רוצה להיכנס לזה. יפה. אני רוצה בכוח להיכנס לזה. במקום שאני חושבת את המחשבות... יש המון פעמים במשך היום, שאת באה לעשות משהו, להחליט משהו, להגיד משהו, ואז עוברת לך מחשבה בראש, עובר לראות לך איזה משהו, ואת אומרת, לא, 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 בוא נמשיך ב... למה? אני אתן לך דוגמה, לב דוגמה. אני אמציא לך דוגמה. אמציא. דוגמה שהיא בטוח נכונה. שאלה במינון. נגיד לדוגמה שאת עובדת, ואז את אומרת לעצמך, לא בא לי יותר לעבוד. נכון. לא רוצה לעבוד, רוצה להמשיך לחיות עד שיגמר לי כסף, ואז אני אעבוד. או, אני החלטתי לא רוצה לעבוד יותר בכלל, מה שיהיה. או, אני רוצה לטוס להודו, לא יודעת מה. או, נמאס לי לעשות משהו מסוים. ואז את יודעת שאם את תתחיל לבדוק את המחשבה הזאת, זה יכול להכניס אותך ללופ, ולפרדוקס, ולסבך אותך, ולסחרר אותך. עצור עצור פה. ברגע שעולה לי המחשבה הזאת, אני שומע את המחשבות האלה. אני יודע, בחייב להיות שאת שומעת. לא. כשאני שומע את המחשבה הזאת, זה הרגע שאני יכולה לקחת אותה לעבודה. להגיד, כן, עכשיו אני רוצה לבדוק מה האמת. אם האמת שלי תתברר שאני מהובלך לעובדת, לא עובדת. זאת האמת שלי. אני אתן לך דוגמה אחרת, נגיד שעוברת המחשבה בראש, לא אכפת לי יותר מהילדה שלי. זהו, זה החיים שלה, זה החיים שלי, לא אחראית לה יותר בכלום, לא קשורה אליה, שאתה עושה מה שהיא רוצה, בזה נגמר לה. גם מחשבות האלה עוברות לך בראש. ואז את נלחצת מהמחשבה הזאת ואומרת, רגע, אבל אם אז ואולי, אז את לא חושבת את המחשבה הזאת, כי את לא בודקת אותה עד הסוף, כי את לא רוצה לגלות. מה יהיה? רק אולי. אבל לא עד הסוף. לא עד הסוף, לא עד המקום של זהו. אתה יודע שזה לא עד הסוף, כי אם זה היה מחשבה אחת, הייתי לוקחת עד הסוף, אז כבר לא היינו מדברים. נכון. כי גם במחשבה הזאת, את בדקת, ועצר בלעד בשלב. לא הגעתי עד... לא הגעת עד הטוטל, עד הטוב, וככה זה, וזהו. אפילו לחקור את זה מכל הצדדים, מכל המשמעות, מכל ההשלכות, ולא אכפת לך בכלום, את בודקת וחוקרת, ולא אכפת לך מה המשמעות של זה ומה יצא מזה. טוב, אז תהיה איתי רגע במחשבה הזאת, תהיה ספציפית, נניח. לא רוצה להיות יותר בקשר עם הילדה שלי, נניח, אוקיי? ואז אני מתחילה לשאול את זה... בואי נעשה את ההפך, נגיד. אני עכשיו מוסרת את חיי למען הילדה שלי. כן. שזה גם כן מפחיד. כן. אותו מידה. כן. זה ההפך שלו. שזה יכול לדפוק אותך, וזה יכול לדפוק אותך, כי פה תפספסי משהו, פה תפספסי משהו. נכון. אז את מעדיפה לא לבדוק את זה, את אומרת, עזוב, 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 לא רוצה, תן לי להישאר על הקיים, אני מדי פעם יהיה אכפת לי, מדי פעם לא אכפת לי, אני אבחר את המינו לפי מה שרגיש לי באותו עובר, ואת לא באמת שלמה, לא עם זה ולא עם זה. אני חיה באמצע. ולמה את לא בודקת? כי את מפחדת מהמשמעות של מה שזה יגרום לך, אם תגלי משהו. אוקיי. ומה צריך לעשות? מה? האמת. מה זה מה האמת? אבל זה יעשה לי רע. לא אכפת לי. אני רוצה לדעת מה האמת. אני אכפת לי ממנה? או לא אכפת לי ממנה? אם כן, כמה? בדיוק. לא טיפה אחוז יותר, לא טיפה אחוז פחות. בדיוק כמה אכפת לי ממנה. אם לא אכפת לי ממנה, אני רוצה לדעת את זה. ואם אני צריכה למות למענה, אני רוצה לדעת את זה. אם אני צריכה להרוג אותה, אני רוצה לדעת את זה. הכל אני רוצה לדעת. לא אכפת לי מכלום. מה האמת? ואז אני הולכת עם השאלות... אני מתחילה להתבונן לעומק, מה היא מייצגת עבורי, ומה נובע הקשר מולה, וכו' וכו' וכו'. ואז אני מתחילה להסתחרר. רגע, מה, באמת? מה, זה מה שאני חושבת? מה, זה מה שאני מרגישה? איך זה יכול להיות? נכון, ואז יש שחרור. נכון. ואז את הולכת לסתוק כוס מים, ואת לא חוזרת. אני, באופן שלי.
את חוזרת בפעם הבאה, נו, אבל את לא בדיוק. יצרתי את המהלך. נכון. לא רוצה לעצור את המהלך, מה הלאה? המשיכה, נכון. המשיכה עד הסוף. כן, ואם אין לך אומץ מספיק, סתם. לא סתם, ואם אין לך אומץ מספיק, אז תוכל לשבת איתי ולחקור את זה איתי ביחד, כי אני יציף לך החוצה את הדברים שאת לא רוצה לשאול את עצמך, וכל זמן שאתה מוכן להקשיב להם, אני אגיד לך אותם. זאת אומרת שאם עכשיו אני מעלה, לדוגמת השאלה הזאת עם הילדה, בין אם למסור חיים ובין אם זה, להתנתק, יושבת מולך, אתה עוזר לי... לי אין פחד מלהציף לך את המחשבות שלך. אתה עוזר לי להגיע עד הסוף? עד הסוף, עד איפה שאתה מוכנה ללכת, אני יכול לקחת אותך, תרצי להגיע לסוף, לסוף. כמה שאתה מוכנה לצעוד, לי יש... כמה זמן שזה לא ייקח לנו, אנחנו נעשה את התהליך? לי יש מטען דלק מלא עד אינסוף קילומטרים. יש לי הכל מנוע עד אינסוף קילומטרים, ואם את רוצה, אני גם יכול לבחור באיזה מהירות להגיע לאינסוף. אוקיי. זאת אומרת, לא רק שאפשר להביא אותך לאינסוף, גם אפשר לבחור שזה יקרה תוך שעה. השאלה, כמה את מוכנה לרוץ מהר? אבל אתה מתחשב בי, לא? אני מתאים את עצמי אלייך, אין לי מה לריב איתך. עכשיו? אם אני חווה, זה לא גם אם את אומרת, זה לא שמה את אומרת. לפעמים את גם אומרת, לא. מה את אומרת? לא. כי את אומרת גם בלי שאת אומרת. לפעמים לפי רמת השאלות, לפי רמת ההבנה, אני בעצם, את אומרת לי, תקשיב, אני לא רוצה. לפי הדקות, לפי הריכוז, אז זה בעצם אומר לי משהו על המצב הרגשי שלך, שזה בעצם אומר לי, עזוב, היא לא רוצה לרוץ עכשיו יותר מהר. זאת אומרת, אני עושה לפי מה שאת אומרת לי. למה? כי לא בא לי לריב איתך, ולמה לא בא לי לריב איתך סיפור אחר? אז אתה יכול לך לריב איתי, תריב איתי, וזה לא רוצה לריב איתך. את תרצה, אני אעזור לך. אוקיי. וזה ברמת העיקרון יכולה להיות כל שאלה שהיא? כל שאלה שהיא, כן. השאל, כן, בעיקרון כל שאלה שהיא, אפילו מה עשו הנייר. כן. כן, אבל, שאלה מה עשו הנייר, את פחות כרגע חובה, את פחות כרגע חובה שהשאלה הזאת משפיעה על הרגשות שלך. שאלה מה עשו הנייר, איך זה אכפת לי, מה זה משנה לי את הרגשה שלי? למרות שאם את תיכנסי שתי רמות עומק פנימה מה עשו הנייר, אז השאלה גם מה את עשויה. רגע, רגע, עכשיו זה גם משנה לי את מה שאת, עכשיו זה גם משנה את התפיסה שלי את עצמי, ומה המשמעות של זה לגביי, ומה זה אומר לגבי כל ההחלטות שלי, ומה זה אומר לגבי השליטה שלי, ומה זה אומר לגבי המשמעות שלי נתנת. זה כבר מתחיל להלחיץ קצת. מה עשו הנייר? ממשהו. תיכנסי עוד שתי כמה רמות עומק פנימה, כבר התחלגנו אלייך. כראה אטומים וגם את אטומים, אז מה הבדל בין לכם ולנייר? אז מה המשמעות של הנייר? אז למה הוא כן ואת לא? למה הוא לא ואת כן? עכשיו גם מתחילה כבר, האינפורמציה לנייר כבר מתחילה קשורה אלייך. אבל בעיקרון זה כל שאלה. ואף על פי כן, השאלות, יש שאלות שאותן את יודעת שאת רואה את הפחד ושם אפשר לתת לך פוש. שאלות שהן יותר קשה לך. דעת שאלה שיש לי. כן, אפשר להתחיל משם. אפשר להתחיל משם, שאלת וואלה, השאלה הזאת, אני רוצה לראות משהו מאחורה. לא אכפת לי, גם זה יהרוג אותי, גם ישלח אותי לבית משוגעים, גם לא אכפת לי. אז אם אני חוזרת להתחלה שאמרת המחיר שזה יעלה לי, זה המחיר? זה המחיר. זה המחיר. ואם תהיה מוכנה לשלם אותו, את לא צריכה אותי. לא, סתם, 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 זה לא מדויק. אם תהיה מוכנה לשלם אותו בעוצמה אינסופית, את לא צריכה אותי. את צריכה אותי כי את עדיין לא מוכנה לשלם אותו במחיר אינסופי, ואני עוזר לך להקל עלייך את התשלום, אני מדרבן אותך וכו' וכו'. אם באמת היית פעם אחת מוכנה לבדוק מה האמת במאה אחוז, ולא אכפת לך מה יצא, אז את לא צריכה לעשות בשנייה, את יודעת מה האמת, את לא צריכה לעשות את זה לבד. לא, את לא יכולה לעשות את זה לבד. את באותו שנייה יודעת כבר מה האמת, את לא צריכה שום דבר. אם פעם, לא שאת לא צריכה אותי, תביני, אם פעם אחת תהיי במצב רגשי שאומר, אני רוצה לדעת מה האמת, וזהו, בשנייה אחרי זה, את יודעת מה האמת, וזהו. סיימנו. זה לא פה תהליך, לא צריך תהליך. פעם אחת שרצית, תקבלי. זה מקום של התבודדות? משהו כזה. את הבנת אמרתי, בשנייה שתרצי תקבלי, זה לא טובה אז אני אעשה לבד, לא לא, את לא יודעת מה לעשות, אם פעם אחת תרצי קיבלת באותו רגע, בשנייה שתרצי קיבלת, אני עוזר לך להתקדם לרגע שבו תרצי ותקבלי. כאן אני נותן לך את האיזון, את הקונטרה, את ההפך, את אני כאילו מסביר לך מה עובר עליך מבחוץ, אני נותן לך לראות עוד זווית. זה מאוד חשוב לתהליך. נכון. בהנחה שרוצים את התהליך, אפשר להגיד לא רוצה תהליך, אני לא רוצה את התהליך, אני רוצה להגיע לסוף, אם באמת תרצי להגיע לסוף, לא תצטרכי את התהליך.
הבנתי, זה הקפיצה שלו, שמדגים על כל התהליך. נכון, סיימנו. אז איך אמרת לי שקודם כל סוף מוקם הרבה? כי בעולם שלנו, בסיבה ותוצאה, כדי להגיע למצב שאתה בבת אחת תגיע לסוף, אתה צריך לעבור את התהליך. יש מצב בלי לעבור תהליכים? כשתגיע לסוף, תראי שאפשר הכל בלי שום תהליך. בהתאם למצב הנוכחי, אנחנו בתהליך. טוב. תחליט לי שהוא רוצה להסתיים, הוא יסתיים. שם אני רוצה להיות. שם אני רוצה להיות. ב? במקום שאני עושה את זה. שאני עושה את השאלה עד הסוף. שתעשי? אני אעשה. עכשיו, אני רק אומר לך, אני מסביר לך משהו שתתבונני. אני, יש לי פה יש לי, את המפה שלך. כאילו עם הנתיב המסלול, עם ה-GPS. יש את המפה שלך? יש לך, אבל את לא רואה אותה כרגע. אוקיי. את לא מחוברת על הלוויין. יש לך את המפה שאתה רואה. את לא מחוברת על הלוויין. יש מפה. שאתה רואה. אלייך, את המפה שלך. מאיפה את עד הסוף. כן. עכשיו, אני, עכשיו הלוויין שלך, ה-GPS מקולקל, כי את לא באמת יודעת עד הסוף. כי אם היית... מחובר, לא צריך להיות מקולקל. מקולקל, מחובר, קבוע את הדבר. עכשיו, כי אם באמת היית רואה את המהלך עד הסוף, אז היית רצה אותו במכה אחת וסוגרת אותו. מה שכאילו, אוקיי, הנה הסוף, סיימנו. מה שזה. עכשיו, מה שקורה, אני מסביר לך משהו ספציפי. יש את הדברים, זה כמו קודם. אם אני יוצאת מהבית, אני לא פחדת להידרס. כן, אבל שני יודעים שאת פחדת משהו אחר, לא מלהידרס. עכשיו, הראינו שאת מסתירה מעצמך דברים, שאני רואה מה את מסתירה מעצמך. עכשיו, את יכולה לשבת לבד עם עצמך ו... לגלות אותם. כי אני ישבתי עם עצמי לבד וגיליתי אותם. הייתה לי הנחיה של רבי נחמן לצורך העניין, אבל ישבתי עם עצמי וגיליתי אותם, את רוב הדברים. אבל לא יצר שמישהו יוכל להגיד לי מראש, תקשיב, אתה יודע מה אתה מפספס פה? את זה. וואלה, תודה רבה. אבל אז היית מגיע לזה לבד. הייתי מגיע, לא, זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה לא אותו דבר. אל תגידי לי זה לא אותו דבר. תגיד, אני חושבת שאולי זה לא אותו דבר. אז למה אתה לא אומר זה אותו דבר? כי אני לא צריך להגיד. אז גם אני לא צריכה להגיד. אבל את אומרת שאת רוצה להגיע לסוף, אני לא אומר את זה, נכון? נכון. יפה. בגלל שאת רוצה להגיע לסוף, את צריכה לדייק. אני לא אמרתי שאני רוצה להגיע לסוף, אז אני יכול לא לדייק. אבל אני אסביר לך משהו. המהות זה לא להגיע לזה לבד. המהות זה להגיע לזה. המהות זה לא לייצר חשמל. המהות זה שיהיה לך חשמל. אם אני מרכיב לך את המנורה ואומר לך, תחברי אותה אלייך למנגנון והיא רצה, רצה, סיאללה. לא צריך לייצר את המנורה מחדש. זאת אומרת, אתה לא צריך לגלות. אותו, בסוף אתה כן מגלה. כן. אבל אתה לא צריך לגלות לבד את הפתרון. אני אומר לך את הפתרון, רק תאמת אותו. רק תאמת אותו. למה אתה צריך עכשיו מהתחלה לבוא ולעשות את זה? אז אני שואלת אותך. הנקודה הסופית היא בהרגש תהיה אותו דבר. אותו דבר. אם אתה הכוונת אותי, או שאני הגעתי לזה מתוך עצמי. אותו דבר. לא, בכל מקרה מגיע לזה מתוך עצמך. אבל... תקשיבי, קודם כל, בכל מקרה את מוכוונת על ידי החיצוני, כי מה מכווין אותך? השכלים שלמדת עד היום. כן. נגיד שלא תדברי איתי יותר. אבל עדיין מה שלימדת אותך מכוון אותך, נכון? נכון. אם תדברי איתי יותר. אז גם, אז זה רק פונקציה כמותית של כמה הכוונה יש לך יותר שמתאימה למה שקורה אותך באותו רגע. בכל מקרה משהו חיצוני מכוון אותך, ובכל מקרה את החוויה עוברת לבד. העניין הוא שיש במקום לרוץ את כל המגרש ולחפש איפה נמצא השער שצריך לעבור, אומרים לך, תקשיב, השער, שם תעברי. כי אני עם עצמי, שאלתי את עצמי שאלות שהם הובילו אותי לשאלות הנכונות, אבל הם היו, אבל אם אומרים לי מראש, תקשיב, תשאל שם, אז היה לי מקצר את המהלך. כן, אבל לפי מה שהסברת לי על הגרף, אם אתה תכוון אותי ותקצר לי את הסבל שאני עובר לתוך כדי התהליך, ההנאה בסוף תהיה פחותה יותר. מה שאת אומרת זה נכון ולא נכון. אני אסביר לך מה נכון ולא נכון. בדברים היחסיים, קודם כל את מבינה בכלל מה אמרת. את אמרת, אין בעיה, אני עכשיו תן לי לסבול בקצב שלי. כן, שני נודים שאת לא באמת רוצה עכשיו לסבול בשביל ליהנות. שני נודים את זה, אבל אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. במשחק היחסי זה נכון. כדי ליהנות יותר, את צריכה לסבול יותר. אם תסבלי פחות, תן לי פחות. אבל ביחס לנקודה הסופית, זה לא משנה כמה סבלת בדרך או כמה נהנית בדרך. זאת אומרת, המטרה היא לא בדרך. המטרה היא הסוף. יש פה כמה תשובות, אבל אני אתן לך תשובה אחת, תסתכלי.
אם המטרה הייתה לשחק עם חיסרון, יתרון, חיסרון, יתרון, חיסרון, יתרון, זאת אומרת, עזוב, מה זה ייתן לי שתקדם אותי? אם תקדם אותי זה עבור חשבון החיסרון, מה זה עבור חשבון היתרון? אבל המטרה היא לא החיסרון יתרון שבדרך, חיסרון יתרון שבדרך, אנחנו רוצים לסיים אותו רק בדרך. בסוף צריך להגיע לסוף, עד בסוף צריכה לדעת משהו, להבין פה משהו, פה להבין ופה לחוות את מה שמבינה פה. לחוות דבר שאי אפשר לחוות אותו, של שני הפכים בו זמנית, להבין שני הפכים בו זמנית אי אפשר. או נתפס כבלתי אפשרי או הכי לא אפשרי. זה מה שצריך להגיע בסוף. בדרך יש עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, אבל זה לא התכלית. התכלית זה לא החווה שבדרך, התכלית זה להגיע לסוף. התכלית שלך כרגע זה להגיע לסוף. וביחס לסוף, עזוב, סגור לי את הנושא, תגיד אותי לסוף, כמה שאתה אומר, נכון, תדפוק לך את כל ההתחרבשות בדרך, נכון, את תגיד, זה יקצר לך את ההערות ואת הדיכאונות שיקרו לך בדרך אמת, זאת האמת. את פחות תהנה בדרך, את פחות תסבלי בדרך, זאת האמת, אבל תגיד יותר מהר לסוף. כשתגיד לסוף, תעשי מה את רוצה. מבינה מה אני אומר? אני מבינה מה אתה אומר, ויש לי התנגדות בין אני רוצה את הסוף עכשיו ומיד, לבין אני רוצה את זה בעצמי. את לא הבנת מה את רוצה. את לא הבנת מה את רוצה ומה את אמורה לקבל בכלל. מה אני אמורה לקבל? אני באמת לא יודעת. אני באמת לא יודעת. לא, כי אם אני מבינה שבסוף את אמורה לקבל הבנה, אז מה אכפת לי איך אני אבין את זה? יש לי ציור, איפה מסתתר עבור בתמונה. למה אני עכשיו צריכה 5 שעות לחפש איפה הוא מסתתר בתמונה, אם מישהו יכול לגלות לי ואני אסתכל וסיימנו? במקרה באמת אני אף לא רוצה. לא, אבל בהנחה שהדבר היחיד שחשוב זה לראות איפה הוא מסתתר בתמונה. ועד שאני לא אבין איפה הוא מסתתר בתמונה, אני אמשיך לרדוף אחרי הזנב של עצמי. תעשה טובה, תגלה איפה הוא מסתתר, ואז אני אתחיל לך וזהו, למה להסתבך? אני מסתכל על עצמי. כן, אני רוצה את ההסתבכות הזאת. אני רוצה את הלבד הזה. עכשיו אני אגיד לך משהו של רבי נחמן. רבי נחמן אמר, מצווה גוררת מצווה. עבירה גוררת עבירה. אבל כשהיא גוררת אותה, אז יש בדרך משהו שקורה ביניהם. כאילו גרר, יש חיבור. רבי נחמן אמר, מצווה גוררת מצווה, ובדרך יש גם משהו. רבי נחמן אמר שהמצווה גוררת את המצווה, והמצווה הבאה תבוא מעצמה, ואתה לא צריך לרוץ למצווה הבאה, אל תדאג, היא תבוא. תהנה מהדרך למצווה הבאה. אתה לא צריך, עשי למצווה. אוקיי, אל תרוץ למצווה הבאה. היא תבוא מעצמה. תהנה ממה שיש בין המצוות. אוקיי? אבל רבי נחמן אמר אחר כך, זה מדובר רק על מי שכבר הגיע לסוף. כשאתה מגיע לסוף, אתה לא צריך למהר לחוויה הבאה, היא תבוא בכל מקרה, תהנה מהדרך. אבל רבי נחמן אמר, כל זמן שלא הגעת לסוף, אתה בכלל לא במשחק, אתה רק חושב שאתה זה. כלום, אין לך זמן, אין לך מה להשתהות, אתה בכלל צריך להגיע למצווה שבסוף. כאילו, מה אתה מחכה לי בדרך? יש לך זמן מיותר, אתה בכלל תקוע. תראה, אם אני מסתכלת על הדרך, כעל סוג של הנאה שלי... יש פה שאלה יותר מעניינת, האם את מוכנה לחקור ברמה הרגשית למה את רוצה להישאר בדרך? הנה, פה לדוגמה. אני חווה התנגדות. אני התחלתי להגיד לך. לא, אבל תשימי לב שיש פה משהו, למה את רוצה לדעת? לפי מה שאני חוקרת את הדרך, אז אני מבינה שאני נהנית מהסבל שבדרך. האם זאת באמת האמת? תסתכלי עליי. את הבנת מה שאלתי? האם האמת היא שאני נהנית לסבול מהדרך? גם, אבל לא שאלתי את זה, שאלתי שאלה אחרת. שאלתי שאלה, האם הסיבה שאת עוברת לך מחשבה, אני לא רוצה להגיע לסוף יותר מהר, אני רוצה בקצב שלי, האם היא רק בגלל שאת נהנית מלסבול בדרך, או שיש עוד סיבות שאת לא רוצה לחשוב שהן הסיבות שבגללם את רוצה להישאר בדרך ולא לרוץ לסוף? כי אני מפחדת מהסוף. זו התשובה השנייה היחידה שעולה בין... או שאני מפחד מהסוף או שאני נהנית מהדרך. אולי יש עוד סיבות. אולי. אולי את מפחדת מהריצה. אולי אבל לא מרגיש לי שאני מפחד מהריצה, לא? אז אולי אני מפחד מהסוף. עכשיו, זה לדוגמה עכשיו להתבונן. מה האמת? מה האמת? למה אני אומרת לו שאני רוצה יותר לאט להגיע לסוף? מה האמת? אז אנחנו יכולים לבדוק את זה? אנחנו בודקים את זה. אנחנו לא נבדוק את זה עכשיו, לא, אנחנו לא בודקים את זה. אני,
אני מרגיש לי שאני נהנית מלעשות את זה לבד. יפה, הבנו. מה אמרת? שימי לב מה אמרת. אמרת, יש משהו שאני רוצה, ולמה אני רוצה אותו? כי הוא עושה לי טוב. מה לא אמרת? יש משהו שאני לא רוצה, ולמה אני לא רוצה אותו? כי הוא עושה לי רע. את זה לא אמרת. נכון. אמרת, כאילו, מה פתאום? אני רוצה, למה אני רוצה את זה? כי זה עושה לי טוב. זאת כל האמת, או שפשוט את גם בורחת מהצד השני, כי את מפחדת שהוא יעשה לך לך? הצד השני זה שאם אני... ואני אגיד לך מה שוב, אם את לא תצטרך... בדרך אני אהיה... אני אשען עליך, ואני לא... וזה מפחיד אותי להישען על מישהו. האם זאת... קודם כל, האם זאת האמת? דבר שני, למה את מפחדת להישען על מישהו? כי אז... את אמרתי, קודם כל, האם באמת... האם באמת זאת האמת? האם את מפחדת להישען עליי? כן. ביקשת ממך להישען עליי? לא, זה לא קשור אליך, זה קשור אליי. לא, אבל באיזה שלב את צריכה להישאר אליי? זאת אומרת שאתה מנחה אותי, אני לא... אני לא מנחה אותך. אני יושב איתך ובודק, וכשאת נתקעת, אני אומר לך מה יש בשלב הבא, אני לא מנחה אותך בנושא. אז זה לא מתוכי, זה מתוכך. אין בעיה, תמשיכי לחצוב בקיר עד שיצא מים. אני אומר לך, יש פה כפתור, תלחצי פה יצא מים, תשתי. נכון. סיימת, תשתי, תמשיכי, סיימת פה. זה ברור שזה מתוכך, כי את בסוף מאמנת על האינפורמציה, כשאני אומר לך משהו, את בודקת אם זה הגיוני או לא, נכון? אמת? אם היית פעם אחת נשאלת, אתה היה רק פשוט בעיה. זה לא נכון. אם היית פעם אחת נשאלת, אתה היה רק את הבעיה. שאני לא בדקתי אותך. החלטתי, אני הולכת לעיוור על מה שהוא אומר. כשלא בדקת אותי, לא חווית את מה שאמרתי. חוויתי. יש לי תובנות מצוינות. את חווית משהו אחר. כשאת האמנת למה שאני אומר, את חווית דברים מעניינים. אבל לא חווית את מה שאני התכוונתי שתחווי. כי אני בפרק הראשון, בעמוד הראשון אמרתי, כל מה שאני אומר לך, תאמתי את זה ותבדקי אם זה נכון או לא, ורק אז תביני למה התכוון המשורר כשהוא אומר לך תעשי ותחווי. אמת? אז עשיתי הפוך. אוקיי, אבל אני אומר לך שמה שחווית, כל הכבוד שהאמנת וחווית, אבל זה לא מה שאני רציתי שתחווי בסוף. איך בסוף מה שאני אומר? שאת חייבת על ידי שאת מאמתת את זה. אז אני אגיד לך מה אני עשיתי. אתה אמרת לי ישו. תפיסה. תפיסה שאצלי הייתה משהו שלא התמודדתי עד אז. קודם כל אמרתי, הבן אדם צודק, לא מבינה למה, ואז בדקתי למה אתה צודק. אז בדקת. בדקתי. אבל לא, אמרה, מתכוונת לומר שהאמנת ואחר כך בדקת. כן. סבבה, רבי נחמן אמר, ויהי אדם אמונה עד בו השמש, תאמין עד שתבין. כן. תאמין, תבדוק, תבין, כמו שאני אומר לך, כמו שאני אומר לך, כמו שאני אומר לך, כמו שאני אומר לך, תסתכלי פה. את רואה פה פיל? איפה פיל? אוקיי, תאמיני לי שיש פה פיל, תחפשי אותו עד שתמציא אותו. אבל בסוף, כדי לחבוט אותו, את צריכה לראות אותו. נכון. אז את לא סומכת עליי, את סומכת, אני רק אמרתי לך שהפיל נמצא פה. אבל אתה מבין שהלכתי? הבנתי. איתך? זה מה שאני עשיתי עם רבי נחמן, זה מה שקיצר לי את הדרך. כי אמרתי, רבי נחמן אמר שאני מאמין לו, בוא נבדוק אם זה נכון או לא, זה בדיוק מה שאני עשיתי, אותו דבר. בדיוק ככה אני עשיתי, אותו דבר. כל פעם שאלה איזה ספק, רגע, מה הוא אמר? אוקיי, אני מאמין לו, עכשיו בוא נבדוק למה זה נכון. כי בוא נבדוק קודם את האופציה שלו. אז תמיד ראיתי שזה נכון. אז אני רוצה להגיד לך שבפעם ההיא הצליח לי בענק. אבל זה גרם לי להסתמך עליך. לא, אחרי, לא, בהתחלה, אבל בסוף את אימדת את זה. בסוף אימדתי את זה. בסדר, אז מה, בהתחלה כל דבר את מאמדת. לא אותו מנהיגת. נכון. עד שתביני, מה האלטרנטיבה שלך? לעשות את זה לבד. תעשי לבד. אז למה באת אליי היום? להיעזר בך. למה? תעשי את זה לבד. זה הדוד הצופיות. זה הדוד הצופיות. את יודעת משהו, תקשיבי משהו, תקשיבי משהו, תקשיבי. כמו עם הילדה. אני אוהבת אותה עד המוות, או אני לא אוהבת אותה גם עם המוות. זה בדיוק אותו דבר, זה דוד הצופיות, בהתחלה. תראה, אני לא מפיקה יותר הנאה, ובשביל מה אני לא מוכנה לשלם בכלל מחיר. כן, באמת, מוכנה לשלם 100 שקל בשבילך, בשביל מסעדה שאת יודעת שהיא לא תיתן לך שום דבר. אז תחליטי, באיזה צד את גם פה, תראה, אתה יודע, אני רוצה לבד. באמת, אז למה באת היום? מה האמת? אז מה האמת? את רוצה לבד? למה באת? אם את רוצה לבד, שני עם עצמך לבד, אל תקריא ספר שלי, תקשיב לי, אני אסביר לך מה זה לבד, את לא קוראת יותר ספרים שלי, לא רק שאת לא קוראת ספרים שלי, את לא קוראת שום ספרים שמחכימים אותך. את עובדת, תקריא ספרים שקשורים לעבודה שלך. את לא קוראת שום ספר רוחני, שום מרצאה רוחנית, שום מסר רוחני מאף אחד. אני היום הכל רוצה להבין לבד. זהו, לבד. מישהו בא לך, אני אתן לך טיפ, לספר לך איזה סיפור הבנה, זה רוחני. לא רוצה לשמוע לך, רוצה לבד? עד הסוף לבד. אני רוצה
אבל את לא עושה את זה, נכון? יפה. אז מה עכשיו את מעמידה פנים? לא, אני רוצה לבד. מה לבד? איזה לבד? תראי כמה את לומדת מאחרים כל הזמן, כדי שיביאו לך עוד רעיונות. תראי, לבד זה משהו אחר. לבד זה את כל הספרים מוציאים, את כל הווידאוים סוגרים, את כל הסאונד זה. יותר מזה, אני אסביר לך יותר מזה. גם אם תעשי את זה, זה לא לבד. את יודעת למה? כי את עדיין חושבת לפי מה שהסבירו לך קודם. את צריכה גם לזהות איפה בתוכי אני שופטת לפי מה שלמדתי, ואני הולכת לבדוק עכשיו כל צורת חשיבה שיש לי בראש, לבדוק אם היא אמת או לא. כי אם לא, זה לא לבד. נכון. אפילו שאת אומרת, יש פה קיר, כי את מאמינה לזה שאמרו לך שיש פה קיר. אוקיי. אז מה, באמת עושה לי דאווין שאני רוצה לבד? איזה לבד? מה לבד? אני לא הייתי אמיתית. לא, זה כאילו סוג של לאנשים את עצמך מול עצמך. לא אותי, מול עצמך, אני רוצה לבד. נכון. מה לבד? את הולכת ולומדת וקוראת ושומעת, זה לא לבד. אני אמרתי לך יותר מזה, שגם אם תעשי מדיטציה לבד, זה לא לבד. כי עדיין יש לך את המורים בראש שלך שמלמדים אותך, ואת שמעת את זה קודם מישהו אחר, אז זה לא שלך, אז את עדיין לומדת אצלו, כי את עדיין פועלת לפי מה שהוא אמר לך קודם. כן, אבל יש הבדל. כי אני לא לבד הזה שאתה מדבר עליו, על הספרים, על מה שאמרו לי, זה אני בוחנת, בודקת. פעם אחת תעשי את זה גם תגעי. גם מה שאתה אמרת אז, ובאמת עשיתי קפיצה ולקחתי את מה שאמרת כאמת, ואז בדקתי איך זה משתלב אצלי. גם אז זה לא היה בבת אחת. זה לקחתי וחשבתי על זה שבועות. אימתת את האינפורמציה. כן. והיא נכון, מה בא לומר בזה? זאת אומרת, שכל תהליך הוא לא בו במקום. זה כל... מה שאמרתי לך קודם. נכון, לכן קוראים לזה תהליך. אז מה זה משנה אם אני אשב איתך? זה לא משנה, אבל זה מתקצר לך את התהליך. זה מה שאתה מתכוון של 100% הצלחה, מי שלא... זה? מי שבא להתייעץ איתך? לא הבנתי את השאלה. אתה מבטיח 100% הצלחה למי שבא להתייעץ איתך, נכון? בפתרון. אמת. זה מה שאתה מתכוון? מה זאת אומרת זה? מה הכוונה זה? התהליך של להוביל... לי יש את הפסוורד לתת לך מה שאתה רוצה כפי מה שהוא, באשר הוא, מה שאתה רוצה, אי אפשר, מה אתה רוצה, אני אתן לך. יש לי את הנוסחה. למה שאתה רוצה, תיישם, תקבל, לא תיישם אותך. אבל את הנוסחה הזאת, אתה מדבר על הנוסחה של הראשון, או אתה מדבר על הנוסחה של פר אדם שיושב מולך? מה עדיפת השני? השני. פר אדם שיושב מולי. יש לי נוסחה כללית שמלביש אותה לפי כל בן אדם, אני אסביר לך איך לשים אותה, תסיים, יעבור, לא תסיים, לא, אבל 100% זה תקבל, לא יהיה לך שום חיסרון, זה לא שאחרי שתבוא לפסיכולוג, תצטרך למישהו עוד מישהו אחר. מה המשמעות של 100% הצלחה? 100% הצלחה במובן של, אתה לא צריך אחר כך שום דבר נוסף. כי אתה פעמים הולך, פותר, טוב, אתה יודע, אני חייב ללכת כאילו, אתה אוכל במסעדה, ואז אתה אומר, נשארתי רב, צריך להשלים עכשיו. 100% הצלחה פירושו, אתה תקבל את זה, ו100% תהיה מרוצה מזה, וזהו. כאילו, אין אחר כך אפשרות לשדרג. אין אפשרות ליותר טוב, אתה לא יכול לחשוב על יותר טוב, אתה לא יכול לרצות יותר טוב, אתה ב100% רוצה את מה שיש לך, ואתה לא רוצה שום דבר יותר מה שקיבלת. והוא גם לא צריך אותך יותר. לא צריך אותך. הוא לא תלותי בך. למה שהוא תלותי בי? הוא לא תלותי בי, הוא תלותי במה שהסברתי לו. ברגע שהוא יעזוב את הנוסחה, יחטוף, יצמד, יהיה קיבל. למרות שגם בזה הוא לא באמת תלותי. עוד פעם אני רוצה רק להבין, לראות אם הבנתי. מה שאתה מתכוון, היא עכשיו אני לוקחת את יריעת בראש, יושבת אצלי בבית, עושה את התהליך שעשינו פה, מגיע לאותו מקום? אם תעשי דבר אחד מכל מה שאמרתי לך, באמת, הגעת לאותו מקום. אלא מה? שיש פעם גדול בין מה שאני אמרתי, לבין מה שהבנת שאמרתי, לבין מה ששמעת שאמרתי, לבין מה שאת חושבת שאמרתי, לבין עכשיו מיישמת, לבין עכשיו אני התכוונתי שתיישמי. עכשיו, הרי שאני אומר לך, אני אומרת, אני אראה את המתכון באינטרנט ואני אכין. אבל אם השף שכתב את המתכון באינטרנט אומר לך, אומר לך, תקשיבי, שימי לב שאני כתבתי לגרד, לא כתבתי לחתוך. שימי לב שאני כתבתי לגרד על, באופן שווה, לא כתבתי בצד. וזה לא שווה, שימי לב שפה יש גבשושית. מבינה? אני אגיד, לא, ואם את אומרת לשף, תגיד לי, ואם אני אעשה את מה שאמרת, יעבוד לי? כן, ברור, זה המתכון. אבל הוא אומר לך, שימי לב איפה את לא מיישמת. זה המטרה. לא בשביל להמציא לך משהו חדש, אותו דבר, אבל להצביר לך, שימי לב איפה את לא נצמדת לנוסחה. לדוגמה, ברגע שיש נוסחה שאומרת, תחקרים מה האמת, עכשיו את יכולה להגיע למצב שאומרת, אני חקרתי מה האמת, נתקעתי.
אז בא אדון אליה, אני אומר לך, תקשיבי, שימי לב שפה ופה ופה ופה, את לא חוקרת מה האמת. כמו שנגיד, עכשיו היה. למה אני רוצה בדרך? כי זה כיף לי, נגיד. אך שימי לב, איפה את, או נגיד, אני רוצה לבד. באמת, את עכשיו, את היית משוכנעת שזאת האמת. כן, כי אני רוצה לבד. אבל את לא רואה מה שאת, את כאילו מסתירה מעצמך משהו, ואת לא רואה את זה. אז אני אומר לך, שימי לב, איפה את לא נצמדת לנוסחה. עכשיו, לא חידשתי לך את הנוסחה, אותו נוסחה. בהנחה שזאת הנוסחה, אולי יש נוסחה אחרת, אבל זאת הנוסחה, לא חידשתי לך. בהנחה שאנחנו נצמדים לקונספט של מה האמת. מה האמת, רוצה מה האמת, אוקיי? או מה, זה, למרות שזה תכלס, זה לא משנה מה האמת, אפשר גם להביא נוסחה אחרת. מה יעשה לי טוב? לא אכפת לי כלום, מה יעשה לי טוב? אז אני אראה לך איפה מקומות שבהם את לא נצמדת לנוסחה של מה יעשה לי טוב. ואני אגיד, הכי חשוב לי להיות באהבה. אוקיי, זאת הנוסחה, בואי נצמד אליה. ואז תגידי, כן, הכי חשוב להיות באהבה, ואני בכל זאת מראה לי, באמת, בואי נראה לך איפה לא באמת הכי חשוב לך להצמד לאהבה. אני כאילו יכול לראות לך איפה את לא נצמדת לנוסחה. מרגע לרגע נראה לי שאני לא יכול לעשות את זה לבד. מה האמת? שאת בכל מיני יכולה לעשות את זה לבד. שלא כמה זמן זה יקרה לך ומה אתה עובר בדרך. עכשיו אם המטרה זה ההתקשקשות של הדרך, אז תתקשקשי בדרך. מה אכפת לך באיזה מהירות נוסעים? מה אכפת לך כמה תקלות יש? מה אכפת לך כמה מטרה מוסך? מה אכפת לך? זאת אומרת, לא, תקשיב, אני צריכה עכשיו להגיע לשם. לא אכפת אם תעשה את זה במטוס, בהליקופטר, מתחת לאדמה, במנהרת התקרקעית, במנהרת זמן, לא אכפת, אני צריכה להיות שם. יכול להביא אותי לשם? מה, את לא רוצה ליהנות מנוף בדרך? את לא רוצה לבקר במוסך? את לא רוצה לעצור מסעדה לאכול? לא, לא, תקשיב, אני צריכה להגיע לשם. לא אכפת לי איך תעשה את זה. אמר לך, כן, אבל את תפספסי את האנורים שבדרך. אני מוכנה לוותר עליהם, תביא אותי לשם. וגם אז את תצטרכי לעבור בדרך, אבל אז כל פעם שתעצרי, תנו לך בום, אופי לתחנה הבאה. וכל פעם שתגידי, רגע, עצרתי, למה לא שם? אני אגיד לך, שימי לב, כי יש פה דלת, לא נכנס בה. אוקיי. על יותר ויותר זה מרגיש לי כמו דחוף כאן ועכשיו. אם את רוצה, את לא חייבת כלום, הכל מושלם. אם היה הכל מושלם, לא הייתי פה שאת מדברת איתך. אולי לא. אולי כן. אולי כן, אולי לא. עכשיו, שימי לב שזה עוד פעם לא הכל או כלום. יש חיסרון ביתרון למה שאומר עכשיו, וזה לא הכל או כלום. מעלים את הרף. אוקיי, עכשיו יותר. מה זה לא הכל או כלום? כי אם את תגידי לעצמך, לא, אני מתארי, בסוף זה או הכל או כלום. אבל אני לא חושב שכרגע, אם אני אלך איתך על התפיסה של או הכל או כלום, שזה יביא אותך להכל. אוקיי. Okay. לכן, מאחר שאני לא חושב שכרגע לחדד אצלך את או הכל או כלום יקדם אותך להכל, אתה תשארי בכלום. לכן אני אומר לך, תקשיבי, זה לא או הכל או כלום, זה או הכל או כלום. אני אומר לך, כרגע, אל תתפסי לאו הכל או כלום. תעלי את הרף, תתקרבי יותר לכיוון של הכל. מה זה תעלי את הרף? יותר דו-שיח, יותר למידה. יותר הצמדות למה שמסבירים לך. אוקיי. לא. עכשיו, הצמדות למה שמסבירים לי, אתה מתכוון למה שאתה מסביר לי. למה שאני מסביר לך. למה שאת חושבת שנכון. מה שמסביר לי מהסבר או בכתב זה משנה? לא משנה. זה היינו אז? זה משנה, לא. מה שמשנה זה משהו אחר. מה את מבינה מה שהסברתי לך. אני לא משנה איך הסברתי לך, זה בכתב ועל פה בטלפון, לא משנה. מה הבנת ממה שהסברתי לך, ואני מסביר לך עוד פעם, את צריכה להיצמד למה שהתכוונתי שתצמדי. ואת מבינה פחות או יותר למה התכוונתי שתצמדי. אני פה כדי להסביר לך איפה את לא נצמדת למה שאמרתי. לא כדי להסביר לך, מה להיצמד או תראי, אפשר לבחור כמה קונספטים ברורים שהובילו אותך לסוף. כמו השאלה מה האמת או השאלה מה טוב לי. או מה אני בטוחה שאמת או מה אני בטוחה שטוב. בסדר, סתם, אמת מול טוב. אמת משרת את האינטרס של האמת, אין לי אינטרס, טוב משרת את האינטרס האישי שלי. אפשר לבחור בעד האגו נגד אגו, לא משנה רק, צריך לבחור צד. אני הולכת מהיום ואילך בעד האמת, אני הולכת מהיום ואילך בעד הטוב, או שאני אפילו מחליפה, אבל אני רק נצמדת להם כשאני מחליפה אותם. אני פה כדי להראות לך, תגידי לי מה בא לך היום, שאני נצמד לאמת או נצמד לטוב? נצמד לטוב. אוקיי, בוא נבדוק איפה בחיים שלך, את לא נצמדת לטוב. מה בא לך היום, נצמד לאמת? אוקיי, אני אראה לך איפה את לא נצמדת לאמת. מה, תבדקי ותראי אם זה נכון או לא. אני כאילו לא כדי להמציא לך את הנוסחה. אני כדי להגיד לך, שימי לב פה ופה ופה, את לא נצמדת. ואת תבדקי ותראי אם אני צודק או לא. עכשיו, אם אני קוראת את זה,
ולא מדברת איתך, אז חסר לי... אם את מיישמת את מה שאני אומר, אם פעם אחת תיישמי פעם אחת את מה שאני אומר, לא תצטרכי שום דבר מאף אחד בעולם, בשום הקשר, בשום נושא. אבל מה שאתה אומר זה ההבנה שלי. בהבנה שלי אני תופס את מה שכתוב. זו בדיוק הסיבה שאת כן רצוי לך שאתה עזרים, את לא צריכה אותי באופן מוחלט, את יכולה גם למות ככה, זה סבבה, אוקיי? בעיקרון, אם את רוצה, בהנחה שאת רוצה להגיע ל-X, אז את צריכה אותי. כי זה באופן יחסי למטרה הזאת, אני יכול לקצר לך את הדרך. אם בא לך לטייל בעיר, תיסי בלי GPS, אם בא לך להגיע לשם כמה שיותר מוקדם, שים GPS. ותבקשים הרכב משטרתי שיפן לך את הדרך קודם, זה הכל. אם את אומרת, לא, אני בא לי לעמוד בפקקים, לראות את האנשים, את התנועה, לעצר, פתאום יהיה פנצ'ר סיפורים, שים בדרך, תראי לאיפה תגיעי. שגם בסוף תגיעי, כי תעברי על כל הדרכים, עד שבסוף איכשהו תגיעי לשם. ואם את, וככל שיותר חשוב לך, אני רוצה להתקדם, אז יאללה, בוא נפעיל את ה-GPS חצי דרך. מה שנראה לי יותר, בטח זה הולך להגיד יותר מדויק ולשבת מולך, זה הדיוק. זאת המטרה. שאני לא יודעת להגיע אליו לבד. זאת המטרה של לשבת מולי. אני לא יודעת להגיע אליו. את יודעת באופן יחסי, ואני עוזר לך לעשות את זה יותר. אני אתן לך דוגמה או דוגמה. נגיד שחושבים, נגיד לדוגמה שהדרך זה להיות תמיד אובייקטיבית, נניח. או נגיד לדוגמה, נגיד שהדרך להגיע, נגיד בוחרים, בוא נבחר דרך, בוא נבחר אידיאל, להבדיל בין מחויב לאפשרי. אני ישר מראה לך איפה את לא מבדילה מחויב לאפשרי. נגיד שהדרך היא, נגיד שאומרים, בוא נבחר את הדרך שאומרת, לשים לב מה אובייקטיבי ומה סובייקטיבי. אני אראה לך איפה את לא נצמדת לזה. המטרה שלי זה לדייק אותך ביחס למה שאת רוצה לעשות. לא משנה איזה אידיאל, אני אגיד לך איפה את לא מדויקת. מה אמר שאת רוצה להצמד, אני אסביר לך איפה את לא נצמדת. ואז שתסביר לי. אז תבחרי להצמד. אז איך בחרתי להצמד? אז כשתצמדי תיגע לי. ולא משנה לאיזה אידיאל, מה שבא לך, תבחרי אידיאל ואני אראה לך... אידיאל אחד שאני אגעיל איתו, דרכו, אז זה גאולה שלמה? להיגעיל זה גאולה שלמה, לא. אין לך צעי גאולה. אנחנו לא התארות עד גאולה, אנחנו בגאולה השופית, כי גם בגאולה יש את הביאת אליהו, יש את המשיח, יש את המשיח בן יוסף, יש את המשיח בן דוד, יש את העולם הבא, יש את אחרי העולם הבא, יש את אחרי אחרי העולם הבא, יש את אחרי חורבן העולם, יש אחרי חורבן העולם, יש לעתיד לבוא, יש את התחיית המתים, וכל פעם זורקים לך, טוב, אתה תקשיב, גם שהמשיח יבוא, מה חשבת שיגמר? לא, אחרי המשיח תהיה תקופה של, ואז יעשו ככה, ואז יקומו המתים, ואז יהיה ככה, וסיפורים, ועניינים. כל פעם זורקים אותך על הסיבוב הבא. לא, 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 לא. שלמה, סופית. מה יש בסוף של הסוף של הסוף? שמה. הסוף. הסופי, אחרי כל הסופים. שמה. שמה כולם מסוגלים להגיד? היית שם פעם. אתה צריכה לחזור. לתערוכה. ברור, היית שם פעם. את גם שם עכשיו. את עכשיו שם, עכשיו שם. את צריכה לראות את החיבור. אז מה אתה כל כך סותר את הדעת, תורה? אתה לא סותר בכלל. אני לא סותר כלום. זה מה שאני אומרת. אני לא סותר כלום, אני רק חצי יותר מהר. תראי, אם בן אדם רוכב על חמור, אני לוקח אופנוע ודויה או מטוס. תלוי מה חמור מעופף, באמת זה מהירות. לא משנה בזה מהירות או מעופף, אני מעופף על מטוס אילון. אוקיי. לא אכפת לי החמור, לי יש מנה יותר חזק. אני מגיע יותר מהר, אבל סותר, אתה יכול להמשיך לנסוע לחמור, תחכש, תחנות, תאכיל אותו, תשקיע אותו, אני רץ בדוח. בדת הם לא מגיעים לזה בגלל שהם כבולים? בחינוך? בדת, אף אחד עד היום לא טען שהגיע לזה. זה פרט שולי קטן חשוב. רבי נחמן? הוא לא קשור לדת. הוא מייצג את הדת? כשאת הולכת אחרי הדת, את הולכת על רבי נחמן? תלוי אם אנחנו מתייחסים כרגע לדת כממסד או... כשאת הולכת אחרי הדת היהודית, את מתכוונת תפיסת רבי נחמן, זה הדת היהודית? גם. גם? כן. גם זה לא שווה. כשאני מדבר... אין אף אחד בדת שטען שהוא סיים. אף אחד לא טען. כולם, גם משה רבנו, לא הגיע לארץ ישראל ולא ראה את אלוהים. כולם גלגלו אותם לאחרי המוות. טוב, אחרי המוות הוא פגש את אלוהים. בסדר, אחרי המוות.
אדם שהוא פגש את אלוהים, גם לפי הסיפור הוא לא הגיע לאינסוף. חנוך. לא משנה, אבל אף אחד לא הפך להיות אלוהים, נכון? אמת? מישהו הגיע לשלמות? לא. לא. אפילו בסיפור, אפילו בסיפור לא סופר שמישהו הפך להיות אלוהים. גם בסיפורים סופר שתמיד ותחסרו מעט מאלוהים, ותמיד יש איזה הבדל. נכון. אבל אף אחד לא חווה שלמות מאחוז, אף אחד לא הפך להיות אלוהים וחזור בעצמו. נכון. אז אפילו הם לא טוענים שהם לא מבינים, תראי, תראה, את האנשים חקרו, בדקו, אבל לא, כאילו, עם כל הכבוד. זאת אומרת, הטענה שלהם תמיד שאלוהים מעלינו. שזה תמיד תהיה בחיסרון, נכון? ואני טוען שיש פתרון לחיסרון הזה. רבי נחמן אמר, אילו אלוהים, תראי, מי אמר אילו אלוהים היטיב? וכתוב בכלל הספר הפילוסופים, ואז הרמב״ם ציטט את זה, ואז רבי נחמן ציטט את הרמב״ם. עכשיו, כולם אמרו, אילו אלוהים היטיב, ולכן אתה לא יכול לדעת, כי אתה לא הוא. רבי נחמן אמר, אילו אלוהים היטיב, ואם תהיה הוא, תדע. במובן החיובי, תיארו ותדע. כולם עד רבי נחמן אמרו אילו דתיים ביתים, במובן הנגיטיבי. אילו דתיים ביתים, ומאחר שאני לא אמרו, אני לא יכול לדעת. רבי נחמן היה הראשון שאמר אילו דתיים ביתים, ולכן כדי לדעת אני אהיה, ואני אהיה, ואני אדע, ואני אקלל, והכל. אבל גם רבי נחמן ביסס את זה על ספרות תורנית. בשום שלב. אם הוא ביסס את זה על ספרות תורנית, קחי את רבי נחמן, זרקי אותו לפח, אני פה לבד. אני לא מגיע לרבי נחמן, לא אכפת לי מרבי נחמן. הוא לא ביסס על ספרות תורנית בשום שלב. הוא תמיד טרח להדגיש שזה לא שהוא חכם כי הוא מצטט את הזוהר, זה הזוהר חכם כי הוא, כי רבי נחמן מצטט אותו. הוא תמיד טרח להדגיש את זה. הוא תמיד אמר, קרא, אסמכת בעלמא. זה שאני מצטט את הפסוק, זה רק אסמכת, ואני נשען עליו כי אני יותר גדול ממנו. הוא אמר, על מי נשען על מי? הגדול על הקטן. יפה. אז אני, הוא רק המשענת שלי, אבל אני יותר גדול ממנו. אני מצטט לך את הפסוק רק בשביל שתהיה לך אחיזה במה שאמרתי, אבל מבחינתי בדרך נזרוק גם את הפסוק לפח. אין משמעות לפסוק, הדברים ככה וזהו, אין בלתו. זה מה שאני מבין, רבי נחמן עכשיו היה בא ואומר, לא נכון, אני התכוונתי לפסוק, קבועה משכנע אותך שהוא באמת סומך על הפסוק, אז אתם אומרים, גם רבי נחמן דפוק כמו כולם, זרקים גם אותו לפח, וזה נגמר.